שעה, מה השעה? שעה טובה? שבע אחרי שבע, שעה טובה להתחיל, אלכסנסקי. כן, משה. משה ברדק. משה. בקטר. מה, ברוכים הבאים, טיול של עמיתים לטיולים. עוד פעם, לאורקניה. פעם קודמת היה עם דוקטור חזי. היום שמי אחיה כהן תבור, מי שלא נפגשנו. חפרתי פה פעם במנהרות באורקניה, וזה יהיה, אנחנו נסיים במנהרות. תוכנית שלנו היום זה ללכת בין השאר, ובוא פה ושם גם קצת לדבר כמה שהזמן יספיק לנו. התוכנית היא, אנחנו הולכים מפה לבסיס אורקניה, מטפסים בשביל שמקיף את אורקניה מדרום, עולים למבצר. במבצר עצמו נעשה קצת הפסקה, דיבורים, שיטוטים על המבצר. מי שמגיע פשוט שיתחיל להסתובב, לחקור את האתר. אני כן מבקש מכם, יש שם המון בורות. אז בבקשה, מי שנכנס לבור גם שיצא מבו. ואז אנחנו נרד, נעלה משם לכיוון מערכת המים של המבצר. ונחתוך לכיוון נחל סככה, החלק העליון של הנקיקי של נחל סככה, למנזר שנקרא דיר אל קטר, דיר אל קטר. משם נרד למאגורה אבו שאלה, ונסיים במנהרות. בסדר? יש לנו פה את יחיה, איפה יחיה? הנה יחיה, שומר שלנו, שומר על הרכבים. זהו, שאלות? טוב, צד מנהלי רק... שאלו אותי כל מיני שאלות, ומה שיותר יפה מזה, הציעו לי כל מיני הצעות פרודוקטיביות. כל ההצעות ששמעתי פה כבר הוצאו בעבר, מצטער להגיד. ככה, קודם כל קצת רקע. יש מקום, עיר ביהודה, כנראה במזרח, שמוזכרת ביהושע י"ט, אם אני לא טועה, שנקראת סככה. תדבר, נכון, תדבר. סככה. יש לנו מקום שמוזכר באחן שמועל בחרם של יריחו, שסוקלים אותו בעמק אחור. ואמרנו, ועוד משהו שאני רוצה כרקע, ויש לנו פה את המצודה. המצודה אגב נמצאת ישר מעלינו פה, תלכו פה דוח, אם אני לא טועה זה משהו כמו 250 מטר אנכית, תגיעו למצודה בסנפלינג. עכשיו או קומרן. קומרן אמרנו, אתם זוכרים בהתחלה בתצפית, פתחנו בזה שנחל סככה, או בוא נגיד הערוץ הזה, סככה או לא, יורד לקומרן. מפה לקומרן, המרחק הוא באמת לא גדול, וקומרן כמובן החל משנת 1947, מקפיץ אוזניים של כל אחד. ובקומרן, אם אתם יודעים, יש מערות, ובמערות, המערות מוספרות, 1, Q, 2, Q, 3, Q וכן הלאה. 4 היא המערה שנמצא בה הכי הרבה, וב-3, Q, שנמצאת איזה קצת צפונה מקומרן, נמצאה המגילה הכי מיוחדת מכל המגילות, כי היא מגילה שלא כתובה על קלף או על פפירוס, אלא על נחושת. והיא נקראת מגילת הנחושת. נמצאו למעשה שני גלילים של נחושת, ו 40 סנטימטר גובה, 2.5 מטר אורך, ובמשך הרבה שנים אף אחד פחדו פשוט לגעת בזה. אבל שמו לב שעל הגב אפשר לראות שלתוך הנחושת חרוטות מילים. ואחד מחוקרי המגילות
ידועים וגם הפזיזים יותר, או לפחות לפי חוות דעת החוקרים האחרים, קראו לו ג'ון אלגרו. בחור במוצא איטלקי, שהבריטי מאוד קצת אקסנטרי, והוא זה שלקח את המגילה, נמצאה 53, תחת השלטון הירדני. הוא לקח אותה למומחה באנגליה, המומחה ניסר את המגילה, גלילים, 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 ואז, ולמעשה פתח את זה כמין בצורה כזאת, סידרו את זה, ובאמת התחילו לקרוא. פורסמו שלוש קריאות של המגילה, כאשר הראשונה היא של ג'ון אלגרו. יש כאלה שטוענים שעשה יותר טעויות, פחות טעויות, לא נורא משנה לענייננו. בסופו של דבר, המגילה הולכת ככה, ואני מקריא לכם, אני מקריא לכם את המילים הראשונות, בסדר? בחרובה שבעמק אחור, תחת המעלות, חבועה למזרח אמות, אריח 40, שידת כסף וכליה, משקל כיכרין שבעשרה, כן, ביוונית. בנפש, נפש אמרנו זה מצבע, כן? בנדבך השלישי, אשתות זהב 110. בבור שתחת החומה מן המזרח, בשן הסלע, כדין של כסף 6, מאות, ותחת הסף הגדול 36. באגר שלפי צוק הקדרון, חפור עמוד 3, כיכר 7, וכן הלאה וכן הלאה. 60 ומשהו, אם תלוי איך מחלקים את זה, 60 ומשהו מקומות שבהם מוחבאים כסף וזהב. כתוב בעברית? ככה, כן, כמו שאני מקריא. כאילו, אתה יודע, יש קצת כתיב מלא, כתיב חסר, אבל בגלל זה ככה. איפה המגילה, איפה נמצאת המגילה כאן יכול שבא? עכשיו, המגילה עצמה הייתה, אמרנו, בירדן של אז, רוקפלר, נלקחה ללונדון והוצגה באמן, במלחמת ששת הימים הייתה מוצגת באמן ולכן היא עד היום באמן. מי שביקר במוזיאון באמן עבר את כף הרגל של הרקולס וראה את מגילת הנחושת מוצגת שם עד היום. עכשיו, רגע, ברחת לי. רוצה להקריא לכם עוד קטע מהמגילה. מאיפה אתה הולך? מטמון מספר 24. הוסתר בקבר שבנחל הקפה בבואה מיריחו לסככה, חפון עמוד 7 כיכר 21. מישהו יודע איפה זה? סככה. סככה. עכשיו רגע, סככה. פה זה בכלל סככה? עכשיו, הזיהוי הרגיל, המקובל לעמק אחור, שאתם זוכרים, נמוזכר במטמון הראשון, הוא הבוקיה, בקעת טורקניה, כי זה ליד יריחו וכן הלאה. וסככה, האם יכול להיות שזה אותו חשם אל קרם שאמרנו שנמצא ליד המכוניות שלנו? מתקופת בית ראשון? אולי. בכל מקרה, מדובר פה על רשימה שהציתה דמיון של הרבה הרבה מאוד אנשים. עד היום, אגב יד אבשלום גם מוזכר ברשימה, סתם בשביל הזה. גם זה בירושלים ובמדבר יהודה, כאילו עד כמה שאפשר להבין, עד היום לא נמצא מזה שום דבר, כולל פה, בשביל. בוא נגיד ככה, לא היה פה זהב. נשים את זה על השולחן. לא היה, אתה יודע. וכסף? גם כסף לא. עכשיו, הפעם הראשונה שעשו סקר של אורקניה והסביבה היה רייט, ארכיאולוג אמריקאי, והוא עשה סקר של האזור, הוא בין השאר זיהה את הפתח של המערה הזאת. יש תמונה שלו עומד פה בפתח והוא מדווח שיש מערה, רואים את המדרגות, מי ששם לב יש גם מדרגות שיוצאו קצת החוצה שחשופות היו תמיד, ועוד כמה מדרגות פנימה וזה סתום. הוא מדווח 1960. הבטון לא היה? לא, הבטון הוא אנחנו שם. הבטון הוא 2005, אם אני זוכר נכון. וזהו פחות או יותר. באיזשהו שלב הספר הזה של ג'ון אלגרו מתגלגל לידי בחור שקוראים לו בוב. שהוא היה טייס קרב, טייס יוי, המסוקים האלה של האפוקליפסה עכשיו, של זה. מסוקים בווייטנאם. והאחיין שלו הגיע באחד הפעמים, סיפר שהבחור פעם התרסק ואף דרך השמשה של המסוק, ומאז הוא קצת, והוא טייס בחברת קונטיננטל.
אני לא יודע מה היום, הוא קצת מבוגר, הוא היה בווייטנאם בסך הכל, אבל בזמנו היה טייס בקונטיננטל, והמגילה הזאת התגלגלה אליו, והוא נתפס לסיפור, והוא קרא את הספר של רייט ואמר, הנה, זה המדרגות מתחת המעלות בסככה, וזה המקום. ואת זה אני הולך לחפור. הוא כמובן בשום פנים ובנים באופן לא רוצה שאף אחד אחר יגנוב לו את הכסף והתהילה, ולכן כל פעם שהיה לו חופש, הוא יטס עם חבר'ה עם קונטיננטל, יש לו בסוף חינם, נוחת בנתב"ג, סוחר רכב, נוסע לפה, מוציא אדמה, כמה שמצליח, שבוע, גר פה, מוציא אדמה, מוציא אדמה, מוציא אדמה, חוזר לנתב"ג, טס חזרה לארצות הברית, ככה, היה פה במם איזה משהו כמו, משהו בערך כמו 15-20 פעם, בין 1985-1995. כן, בבקשה, תביא את הסולם, זה יפתור. וכל הזכר לקח איתו? מה זה? כל הזכר, הוא לקח איתו. עכשיו, ב-1995, הוא רואה, עכשיו היה לו סיפורים, תיזהר, זה קשור שמה. ב-1995, היה לו גם כל מיני סיפורים הבדואים, כן בעדו, לא בעדו, שכר אותם, גנבו לו, כל מיני נננה. 1995 הוא הבין שזה לא עסק וזה לא עובד. ואז הוא הלך לכל מיני אוניברסיטאות אמריקאיות, והם פשוט זרקו אותו מכל המדרגות, מה להם ולמשוגעים האלה. הוא כן הגיע בסופו של דבר לאיזה ארכיאולוג אמריקאי אחד, שאמר לו, אוקיי, מעניין, לא אותי, לך לעמי מזר באוניברסיטה העברית. טוב, לא היה לו ברירה, הלך לעמי מזר באוניברסיטה העברית. עמי מזר אמר לו, טוב, מעניין, לא אותי, לך לאורן גוטפלד, שעמי אז עשה את תואר שני, הוא מחופרי ציפורי, היום דוקטור אורן גוטפלד, כבר הרבה שנים דוקטור, פרסם אגב את חפירות נחמן אביגד ברובע היהודי, הוא חפר בין השאר ככה, תפארת ישראל, החורבה, ציפורי, פה, בית לויה, אז זה חפירות שלו. הבורות מים זה שלו? לא, בורות מים זה אני. אגב, הבורות מים, לא, בורות מים השם, אני חפרתי אחד מהם. הבורות מים של ציפורי בדיוק יצא ספר של צביקה צוק, על מערכות המים לציפורי. בהרצאה השבוע של צביקה צוק. בהרצאה השבוע של יואב אבניון עם צביקה צוק, הם הזמין את צביקה צוק לדבר על זה, ובהרצאה השבוע הבא של יואב אבניון אני מדבר על תנ"ך וארכיאולוגיה. נכון? יש מים, צביקה צוק היה בטיול של המתים הטיולים. כן. הוא גם היה בטיול שלנו בתרקיד פירן. בתור סיירת חרוב, לא בתור ארכיאולוגיה. כן, לענייננו. אורן גוטפלד, בחור צעיר שהוא, אין פה, אחד לא מקשיב, הוא לא סובל אמריקאים, אבל הוא כן סובל את הכסף שלהם. ובוב מגיע אליו, ותשמעו, הבן אדם, קלטתם את הדמות, בסדר? והוא אומר לאורן, תשמע, יש שם מנהרה הכל, זה, כאילו הוא אומר, תלוי באיזה יום, כן, תלוי באיזה יום דיברת איתו. חוץ מכל הכסף והזהב וזה, יש שם ככה, את הספרייה של קומראן, כי כל מה שמצאו עד עכשיו זה רק הגניזה של קומראן, את אוצרות המשכן, את אוצרות המקדש, את אוצרות המקדש השלישי, את הקבר של ישו והקבר של מוחמד והקבר של משה, וכן הלאה וכן הלאה. קיצור, הציפיות שלו גבוהות מאוד, ואז הוא אומר לאורן, אוקיי, אתה מארגן לי את הרישיון, חפירה, שנוכל לעבוד פה מסודר ולהתקדם יותר, כמו, יותר רציני. אני מארגן לך מתנדבים וכסף וציוד ומה שאתה רוצה. שכחתי להזכיר, זה שטח אש פעיל, כן? יורים לו מעל הראש. אחד הפעמים שבאתי לפה בין העונות, היה פה שהגענו לפה בשנת 2000, כן, היה פה פגז 155 נפל זרוק, באחד הפעמים בין החפירות, באתי לפה לטייל באיזה לילה, הבדואים לקחו את הפגז, שמו אותו בתוך צמיג איזה 10 מטר פנימה, הדליקו את הצמיג, והפגז התפוצץ. כמו שאתם רואים, הוא לא עשה הרבה נזק למנהרה. פה מפריעים את נזק? בתוך המנהרה עשו את זה? למה עשו את זה? כן, כוונדליזם. ואגב, שתדעו שגם התפיסה שלנו היום לכאן היא מתואמת עם דובדבן. כן.
מתואם, מסודר, הודענו הבוקר ל... בוא נגיד, זה שטח אש. כמו שאתם יודעים, עמית הארד הוא איש רב כישרונות, אחד הכישרונות המדהימים שלו זה לתאם שטחי אש. בזכותו אנחנו פה. זה כישרון באמת מעל. אז למה? זה יגיע לצל חזרה שאנחנו מפתחים. אגב, וואו, פתאום עלה לי הקשר. חליבה? הוא מהחדשות? גם קשור לפה. זה כזה להחזיק את חמרים. אוקיי, אז הבחור מגיע לאורן, זה היה בשנת 2000, פסח שנת 2000, 24 שנים בדיוק, הוא מגיע לפה, כלומר הוא הגיע קצת לפני, ואומר לאורן, בוא אני אקח אותך לשם, הוא שוכר רכב, נוסעים ברכב פרטי עד לפה, ממש לכאן פה בחוץ, לוקח את אורן לפה, מראה לו את הדבר הזה, והוא אומר אוקיי, אורן אומר, קוקו קוקו, 40 מטר פחות או יותר היה כבר אפשר להיכנס, לזחול משהו כזה, אבל יאללה בוא. אורן מגייס את יעקב קלמן מנעמה, שהוא בסדר הזה בדואי, חקלאי וארכיאולוג, מי שמכיר אישיות נדירה, בן אדם ברוך כישרונות וידע טכני, והוא מגייס ביחד איתו גם את איתן שטרסברג ואותי בתור תלמידי תואר ראשון כזה, שנבוא ונצטרף אל האמריקאים שבאים ולחפור וחופרים בפסח וסוכות, מכיוון שזה שטח אש פעיל וזה השבוע היחיד שלא יורים פה. פסח על שנת 2000 אנחנו מגיעים לפה, חול המועד, והלכנו לקנות כל הציוד קומפלט, כאילו כלי מטבח, אז קניתי בעיר העתיקה, אבל הם הביאו במטוסים על חשבון חברת קונטיננטל גנרטורים ובטריות וכיסאות נוח ואוהלים ושקי שינה וציוד חפירה וקונגויים וכל מה שצריך. מיקמנו את זה קצת בהמשך פה ושנעבור עוד מעט בחוץ, כי איפה שהיה אפשר להגיע עם רכב פרטי, היום כבר קצת פחות, ואת הציוד לפה. ומה שהדרך לעבוד פה, כאילו, ירדתם, עליתם, אתם מבינים שדליים של אדמה ללכת הלוך חזור זה לא ריאלי? מקמנו כננת, בהתחלה הכננת הייתה פה בכניסה. מה זה כננת? ווינש, גלגלת של קבל על מנוע. הוא הביא בחור שהעבודה שלו היא לנקות אסמי תבועה במידווסט האמריקאי. בחור מאוד כישרוני שחיבר מנוע של סירה לכננת צי אמריקאית, כל זה הגיע לפה במטוס, זה שוקל איזה 400 קילו, כל פעם כל עניים צריכים להכניס ולהוציא את זה, לקבע את זה. מה נשמע יחיה? כיף. ממקמים את זה פה, הכננת יורדת למטה, בפנים עובדים שניים שלושה אנשים, חופרים, שתבינו, אדמה, הכל היה מלא באדמה בסחף שיטפונות נקי, צריך לחצוב אותו עם קונגו. גנרטור יושב פה, קונגו, אתה חוצב גנרטור, ממלא דלי, שופך לסכין, את הסכין תופס עם סנפלינג בשורה על הכננת, הכננת עולה למטה, מרוקנים, שופכים פה, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור. באיזה שלב הבנו שזה, אתה צריך להיכנס בשביל לשפוך, אז העמדנו את הכננת שם למעלה, יש שם עד היום בסיס של הבטון שלה, בן אדם יושב שם, יש אינטרקום שיורד למטה, תעלו, תורידו, באו לארוחת בוקר וכאלה, ופשוט שופכים פה את האדמה כל פעם. הלילה הראשון או השני שהיינו פה, נשארנו איתן ואני במחנה שם, אכלנו אוכת ערב פסח ליל ירח, מדבר יהודה מומלץ לכולם. פעם הבאה שניפגש, אולי נעשה את זה בליל ירח, את הסיבוב הזה. וטוב, צריך מישהו שישמור. בוב אומר, אני הולך למערה, אני שומר על הציוד שבמערה. יופי. בן אדם מתנדב לשמירה, לך. כשלא, אנחנו הולכים לישון באוהל. יופי. אנחנו הולכים לישון, אנחנו רואים שהוא פה מחבט הגנרטור, מחבט האור. מוזר, אבל טוב. שלא. אחרי איזה שעה, אני יודע, משהו כזה, 11 בלילה, 10 וחצי, אני שומע קולות בחוץ, אני כזה עוד חצי ישן,
David, David, get up, we're being robbed. David, קום, קום, שודדים אותנו. אני מוציא את הראש ככה על זה, אני רואה את הבן אדם כולו דם. כולו דם. קופץ החוצה, מה קורה? שודדים, איזה שודדים? זה פיגוע, כאילו, מה? באמצע מדבר יהודה, בן אדם מלא דם. זה פיגוע. עכשיו, אין לנו לא קליטה סלולרית, כמו ששמתם לב, ולא נשק, ושום דבר, אמצע הלילה. והיינו בטוחים, כאילו, האמריקאים תשמעו, הם לא טובים, רובם, לא טובים בתפקוד במצבים כאלה. איתן ואני תפסנו, אמרנו ככה, בואו, כאילו, לפחות ללך לראות מה קורה, פחדנו שיש פה מחבלים, ממש. אז ראיתם את השביל שהלכנו עליו מקודם, שעובר פה למעלה? איתן הלך שם למעלה עם כמה אמריקאים ופנסים וזה, ואני הלכתי פה עם כמה אמריקאים ופנסים וזה, ואחד צועק לשני, איתן, הבאת את האקדח? בטח, אני יורה בכל אחד, לא שואל שאלות, לא מעניין אותי, מי שיורה, אני יורה בו, עושים מלא רעש, מלא זה. כמו גידון. ואני הולך פה אחרי שביל הטיפות אדם, שבו בשיר אחריו, מגיעים לפה, אין פה אף אחד, ושביל טיפות אדם ממשיך לשם, ממשיכים שם עוד איזה 50 מטר, ורואים שק שינה של בוב, וגנרטור עם מקל של טוריה תקוע בתוכו. מה מסתבר? החכמולוג לא רק שקיבע את הגנרטור, אלא הלך לישון שמה ולא פה. לא יודע, אולי היה לו איזה קטע של אמבוש או משהו כזה. קיצור, כנראה הגיעו שני בדואים, יחיה לא להלב. מגיעים איזה שני בדואים, הגיעו כנראה מהשביל, כמו שבן אדם נורמלי מגיע, לא כמונו. רואים גנרטור. לקחו מקל של טוריה, שמו במסגרת של הגנרטור והתחילו ללכת. הוא מספר, הם הגיעו לשם, הוא שומע איזה קולות ככה, מוציא את הראש מהסקש, מדליק עליה, היה לו מגלייט שוטרים גדול כזה, רואה לצרינו, והוא טוען שהוא בא להרביץ להם עם הפנס, והם שלפו סכין, והוא נאבק איתם, והם דחפו אותו, נדפק לו הראש בסלע והם ברחו. כלומר, כנראה שזה מה שהיה, כלומר, כנראה שממש ברגע הזה הם כבר ברחו, הם נבלו, והשאירו את הגנרטור אחריהם, כלומר, מחבלים לא היה. טוב, קיצור, אנחנו זוכבים את החזרה את הגנרטור לפה, חזן מחנה. טוב, בוב, יאללה, בית חולים. לא, לא מתפנה, אני רוצה להמשיך לחפור. בפרוש פתוח, כן? פתוח, מאחורה. זה היה בשביל האיזון, אתה אומר. לא מתפנה, אבל עכשיו הרכבים הם שלו, המפתחות אצלו. טלפון אין לנו, כלום. כאילו אין קליטה, מה נעשה? טוב, לא, זה לפני האינתיפאדה הראשונה, השנייה. המזל שלנו, ופה נכנס חליב לתמונה, שהוא היה מגד 202 שהתאמנו פה. והוא כל כך התלהב על הסיפור שב-12 בלילה הביא את החפק שלו לראות. ואז הוא בא ועשו סיבוב וכבר לקחו את בוב לרופא הגדודי שלקח אותו לתפרים בהר הצופים, ולמחרת בבוקר בוב היה פה בחזרה עם תחבושת כזאת ענקית על הראש והמשכנו לחפור. זה היה שבוע ככה, התחלנו ככה וזה, עכשיו הוא הביא איתו גם צלם שמצלם כל תנועה שלנו. תראו, ראיתם את הדברים, מישהו השקיע פה הרבה מאוד עבודה. יכול להיות, היום ראיתם, כבר ראיתם שאין למטה כלום, אבל אז אתה יכול להיות שכל עוד מטר יוצא לך פה אלוהים גדול. זה הכל עבודה של מתי 2002? זה התחלנו בשנת 2000 עם המנהרה הזאת, וככה פעמיים בשנה, שבוע סוכות, שבוע פסח, שבוע סוכות, שבוע פסח. באיזשהו שלב היה האינתיפאדה השנייה, כמובן הסתקה אותם, אי אפשר להגיע. ובאיזשהו שלב, בהתחלה הוא הביא את המתנדבים האמריקאים ש... בוא נגיד, יודעים לעשות הרבה דברים. לא רק את זה. לא כל כך חפירה. אחיין שלו, אמרתי, הגיע לפה בחור, היה דווקא בחור לעניין, היה מהמרינס, הוא בא קראתם כזה. הוא החליף איתי חולצה, הוא רצה חולצה של צהל, נתן לו חולצה של צהל, קיבלתי חולצה של המרינס. אז היו יותר טובים, פחות טובים, אבל התקדמנו באיזושהי צורה.
ואז הבחור פגש בחורה. אמריקאית, כלשהי. והיא באה איתו כמה פעמים, ואז הם החליטו להתחתן בשעה טובה. והמסיבת חתונה הייתה בבית של אורן, אז היה בגבעה הצרפתית, והחתונה עצמה הייתה פה, במחנה פה בשטח. לצערי זה היה בשבת, אני לא הייתי, אבל אני אספר לכם מה שיעקב קלמן סיפר לי. יעקב קלמן זה חקלאי בדואי עם טנדר איסוזו, שעברו עליו עם פטיש חמש טוב טוב טוב, והוא היה רכב החתן קלה, הוא מוריד את החתן קלה מירושלים, אחרי שהם התקלחו לכבוד החתונה, חשוב, הוא מוריד אותם לפה, הם מגיעים לכאן, ושני המתנדבים, החברים שלו, עומדים עם הגב אליהם בשני טורים, וכשהם עוצר מרכב החתן קלה והם יוצאים, הם מסתובבים, הם באו, יכינו טישרטים עם הדפסה של טוקסידו. הם עומדים וזה, והזוג, הזוג המאושר עובר, לא צעיר, אבל מאושר, עובר דרך הטוקסידואים, ובסוף מחכים להם ככה. קומר לותרני מהכנסייה בעיר העתיקה, אורן גוטפלד בתור רב, ויוסוף מזעתרה בתור אקדי. אני לא יודע מה יוסוף אמר, קומר לותרני אמר כנראה מה שהוא אומר, ואני יודע שאורן אמר כמה פרקי תהילים או משהו כזה בעברית, וככה הזוג המאושר התחתן. כדתות וכדים. לא, לא הוא יהודי ולא היא יהודיה, הם נוצרים. עכשיו אחרי איזשהו זמן היא כבר הוריד אותו מהסיפור, והוא השאיר לנו ג'יפ שהוא קנה, ג'יפ סופה שהוא קנה לחפירה, והוא השאיר לנו את הכל לאורן, כן? והמשיך לדרכו. אורן אמר, ואנחנו כבר היינו עמוק בפנים, בכל במובן המילולי ביותר. אני חלק, אני גם התחתנתי, אז חלק מהזמן הייתי, חלק מהונות לא הייתי. והמשכנו, המשכנו, המשכנו, ו... למה אתם המשכתם? האמנתם בשטות הזה? לא בשטות, אבל כאילו... לא, מה שאנחנו יודעים, וגם אתה יודע עכשיו, יש פה משהו מאוד מאוד יוצא דופן. אין כזה שום דבר שאנחנו מכירים בשום מקום. מישהו השקיע בזה הרבה מאוד, וההקשר לאורקניה די מסתבר. בוא נמשיך. רגע, העומק המקורי כמה היה? אנחנו הגענו לפה שמה ש... אני לא יודע כמה זה נסתם. אני יכול להגיד שאנחנו הגענו לפה, בוא בספיק לחפור משהו כמו 30-40 מטר. ואנחנו המשכנו משם. באמצע הדרך יוצא שלד של יעל, נקבה, שכאילו שיטפון סחף אותו ותחף אותו פנימה. קורה, לכל יעל טוב קורה ששיטפון הורג אותו. העניין הוא שהם לקחו אותו לתיארוך פחמן 14, זה לא פשוט מעצמות, באוניברסיטת אריזונה, אחת מהמעבדות פחמן 14 הכי טובות שיש, והתאריך שיצא הוא פלוס מינוס 580 לפני הספירה. חורבן בית ראשון. עכשיו, אורן אמר, יכולתי לשמוע את הצהלות שלהם, לא הייתי צריך את הקו טלפון, מעבר לאוקיינוס שמעתי את הצהלות שלהם. עכשיו, בוא, בינינו, אין מצב. זה לא בית ראשון, זה בית שני. איך יעל מבית ראשון נכנס לתוך מנהרה מבית שני? שלם. אני לא יודע. ועוד איזשהו קטע הזה, אני לא יודע אם שמתם לב, אז זה פונה בדיוק לכוכב הצפון. ובאיזשהו שלב הם סתו קצת. הם המשיכו קצת למעלה וימינה. אז הם תקנו את הזווית לשמאלה ולמטה. ואיתן אומר, אז מה שיוצר, מי ששם לב שם במנהרה הזאת, בשנייה עם את זה, יש מין קאנט כזה. יוצר מין קאנט כזה. אז איתן אומר לאמריקאים, זה היה מזוזה. אמרו לו, מה זה מזוזה? הוא אומר להם, אתם זוכרים בפסח? כן, בפסח, כן. דבר תורה יש לכם עכשיו בפסח. עם האזוב שהם עורכים את הדם, ועד היום לכל יהודי שמע ישראל על הדלת, זה המזוזה. כל מי שהגיע לפה מאז, הם סיפרו לו על המזוזה, המזוזה. מגיע לפה צוות של National Geographic, שעשו איזה כתבות ומאמרים. ומראים לאמריקאים, ל-National Geographic, הנה המזוזה בפסח, כן, הייתה מריץ הרבה קטעים נחמדים כאלה. אני פעם אחת ירדתי למטה עם קפה, קומקום קפה, לא פשוט.
אורן ובוב חופרים למטה, מוזג לאורן קפה. בוב, אתה רוצה קפה? לא. צריך? טוב, רוצה עזרה? אני לא רוצה עזרה, מי ששותה קפה באמצע חפירה. עכשיו, לא יודע אם אתם יודעים, אבל בלי קפה אין חפירה. זה מה שזורם בברידים. טוב, אחר כך, כאילו היה, הבן אדם באמת, אתם יודעים, לא מאופס, בג'טלג תמידי, כאילו... אני הייתי בפנים, אני שומע צרחות בין אורן לבינו פה, הם עמדו פה וצרחו אחד על השני. אתם לא עובדים מספיק, אתם כן עובדים מספיק, כל מיני כאלה דברים, ואז אורן אומר לו, אתה לא תגיד לי מתי לשתות קפה בחפירה ומתי לא לשתות קפה בחפירה? Coffee is whole essence of archaeology. קפה הוא כל המהות של ארכיאולוגיה. מאז אני מצטט את זה כ... אחיה, time out. לא, אנחנו מפרקים, פשוט מפרקים לאט לאט, חוצבים עם הקונגו פנימה. ואז... ואיזה שלב הבחור פורש? שיטפונות. אחד הפעמים, שתבינו, פה יש סוללת אפר שכל פעם שאנחנו שופכים, והגיע שיטפון, מנעמה הזכיר לי, בהתחלה שמנו דלת ברזל, כי פחדנו שיבואו בין החפירות וישדדו לנו את המערה. ואז באו בדואים, כנראה הם גמל לו משהו ועקרו אותה. וסיבה לכם, היה את הפגז באמצע הדרך וזה. אבל סוללת הפארה זה באיזה שלב בא שיטפון, והשיטפון דחף בחזרה מלא אדמה פנימה. זה לקח לנו עונה שלמה רק לחפור מחדש את הסחף שנשטף פנימה. זה שיטפון. ומאז התחלנו לשים את הבטונדה, ואז כל פעם באנו, שמנו בטונדה, הורדנו את הבטונדה, שמנו בטונדה, הורדנו בטונדה. עכשיו שמנו פה בערך, לדעתי, בחישוב גס שלי, שמנו פה 500 ימי עבודה בערך. על המנהרה הזאת. כמה אנשים? זה השתנה מאוד באנשים, בהתחלה זה היה עם המתנדבים האמריקאים, אחר כך עם סטרם סטודנטים ועם חבר'ה ועם כזה. שנה וחצי. וכל פעם בהפסקות כאלה עם ה... בכל המועד. והפעם, האמת, יש לי צמרמורת שאני מספר לכם את זה כל... עכשיו, כל פעם שאני מספר את זה. היינו אז עם הבד... יוסוף הוא... היום הוא משמר ברודיון. הוא מוותיקי חפירות אהוד נצר ברודיון, בדואי מזעתרה. הוא הביא גם את הילדים שלו ואת החבר שלו, ועבדאללה, חפרנו שם. עבדאללה עובד עם הקונגו, אני ממנה דליים, ועבדאללה אומר לי משהו פה מוזר. אמרתי לו, אוקיי. אז אני לקחתי את הקונגו, ואני באמת מרגיש שזה לא אותו אדמה שהייתה עד עכשיו. אז אני קורא באינטרקום לקלמן וליעקב ולאורן, הם יורדים למטה. שכחתי להגיד, בשלב כבר לא היה חמצן בפנים. אז פה, יש פה, אתה מסמר עדיין לדעתי? הנה, פה יש. איפה מסמר? פה למעלה. פה. אני לא רואה אותו. כאן, כאן. אתה מדבר על הבן? מסמר, כן, הנה, אתם רואים את המסמר פה? היה תלוי מפוח אלים. מסמר פה המטלוי מפוח עלים, מהמפוח עלים יצא צינור של מייבש כביסה באורך 100 מטר שהכניס עד האוויר למטה. כאילו החמצן ירד שם לרמה קריטית, וברגע שנכנס דחיפת אוויר אז היה חמצן, היה מה שהיה אפשר לחזור לנשום. זה גם היה נורא כיף לדחוף את זה. הייתם בפנים, אתם מרגישים כמה חם זה, ותחשבו מה זה לחפור שם כמה שעות טובות. כשאנשים גומרים את החמצן וכן הלאה, דחפנו את האוויר פנימה מפה, זה ממש כיף. ואז הם מבשלים פה שקשוקה. זה לא ארכיאולוגיה, המסמר הזה הוא... מבשלים את השקשוקה, וחצי שעה לפני האוכל, הפה שלך כבר מלא ריר מהריח של השקשוקה שנכנס לפנימה. קיצור, באיזשהו שלב, ביום הזה, אני חופר ואני קורא לאורן... לא, רגע, סליחה, אני אדלג. חכו עם היומה. אנחנו יורדים, מגיעים ל-100 מטר, ואז מתחיל להתרחב, ופתאום יש באמצע עמוד.
אנחנו לא רואים פיצול, אנחנו רואים עמוד. ואני זוכר את חנן אשל הגיע ביום הזה, המומחה להיסטוריה של בית שני, גם ארכיאולוג, זיכרונו לברכה, הוא מתיישב לידי, על המדרגה שמה, מתיישב לידי ואומר לי, פה זה קבר של מלך השמונאי. ואז אנחנו ממשיכים, ואז הייתה את הסתימה הזאת של העם. ואנחנו ממשיכים ואנחנו מגלים שזה במעשה התפצלות. אז בהתחלה חפרנו את הפיצול הישר יותר, את הפיצול הימני, מתקדמים, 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 ובאותו יום התענה, הסלע קשה. למה חפרתם אותו? אני נראה יותר מסודר, אמרנו אולי. לא, זה משהו נורא קריטי. ואני קורא לאורן ויעקב, והם מתחילים לחפור, וזה פשוט, כמו שראיתם, סלע. עכשיו, מי ששם לב, הרי איך חוצבים? חוצבים ככה. נכון, פטיש יזמל ככה, כי תקרה שם ידיים כזאת. לא היה שם חרס למטה, לא היה אפילו שבבים של סיטוט, צ'יפסים. כלום, נקי. לא שבר נר, כלום. רק אדמה. אני לא עומדים שם. זה עדיין תעלו מים ככה. ואני עם צמרמורת עכשיו אני אומר לכם. לא, באמת, כאילו אתה עובד כל כך הרבה, עם ציפיות כל כך גבוהות. בין כלום, זה ריק. מנקי. זה לא שתגידו, לא יודע, מה הייתה רעידת אדמה, בואו נברח. המלך מת, בואו נברח, זורקים את האיזמל ויוצאים החוצה. אולי הבדואים גלבו? זה היה מלא ב-120 מטר של אדמה. אתה מכיר מישהו שחפר 120 מטר של אדמה ככה? הם כאילו היו ראשונים שחפרו את זה. סביר מאוד שזה סתום ככה פחות או יותר מאז ימי בית שני. עכשיו, אנחנו עבדנו עם חשמל, עם קונגו, עם דחיפת אוויר. מי שעבד פה אז, עבד עם נרות צורכי חמצן. אני די בטוח שהם גם עבדו עם כננת, כי לסחוב אדמה הלוך חזור בעלייה הזאת זה לא סביר. גם אם אתה סתם אסיר בעבודת פרח, זה לא עובד. אני מניח שגם להם הייתה כננת. זה אומר שאת המדרגות הם עשו כפיניש. כי הכננת לא רצה על מדרגות. אתה מדבר על הקדמונים? כן. כן, משכפה על זה. הם עשו את הפיניש של המדרגות והלכו. ואז אנחנו חופרים גם את הצד השני, גם כן. ואז חופרים את המנהרה הזאת. גם כן, במנהרה הזאת יש לה שלט של אדם וסיר בישול. לא באותו מקום. אבל גם, אבל באמצע הירידה, לא בסוף. מה העומק שלה? 60 מטר. וזה 120. מה הגובה אבל? 60. 60? בן אדם הולך. לא, כבין עד איזה עומק מתחת לאדמה. כמה זה עומק מתחת לפה? זה 35 מעלות. תעשה יתר של 120 מטר. פתרונות אפשריים. עכשיו אני לא אבקש מכם כי שמעתי כבר, בוא נגיד, אם מישהו יכול לחדש מעבר, אז אני מאוד אשמח. ככה. קודם כל, עשו פה וגם עשו פה רדאר חודר קרקע בפנים כדי לראות אם יש חללים נסתרים וזה, נשמע ג'וגרפיק הביאו לא. אין. דבר אחד. דבר שני, האם זה מחצבה ראיתם מי שיהיה פה ירוק כזה, אבל עם ירוקות כאלה נחושת אולי? גיאולוגים באו ואמרו שלא. אגב, גיאולוגיה, יש פה את השכבה השחורה הזאת פה מעלינו, ביטומי נבי מוסה, פצלי שמן, מה שנקרא. זה אגב, משתמשים בזה בבתי מרחץ קדומים, כי זה מעלים שמן, זה אבן עתימה. גם בבית שאן משתמשים בזה. תראו את זה ביציאה בנבי מוסה עצמה. גם זה, הנה, מה שעומד מאחורה, אני לא מסתכל. זה חומר הזה. מחצבה זה לא. בור מים, ראיתם, נכנסים מים ונספגים בלי בעיה. וגם למה לחצוב 120 מטר, וגם ומה היגיון? גם למה לחצוב במקום שנסתם כל הזמן? באדמה? למה לחצוב שניים כאלה? אגב, יש עוד אחד שלישי שהתחיל לחצוב 2-3 מטר בדרום הביקה. בעלייה לזעת, רואים זה. מה עוד אפשרי? איפה השלישי?
בדרום הבקעה. התחילו ונפטרו. אוקיי, אתה מתחיל ונפטר, בסדר, אבל מי שהתחיל היה לו איזה סיבה לעשות את זה. יכול להיות שזה סתם עבודת פרח, בשביל סתם עבודת פרח, והרי מוזכר, יוספוס אומר שהסירים היו פה. בוא נגיד, אני הייתי משתמש באסירים, לא אמרתי, תסחוב לי מים, הלוך חזור, יש דברים יותר פרודוקטיביים לעשות, לא צריך לספק להם, שמן להם, נרות, לא יודע מה. איזה מטמון שנבזז? מטמון שנבזז בסדר, אבל אם אתה שם שם בית מטמון שנבזז, או לחילופין, קבר, היית מצפה שיהיה חדר בסוף, א', וב', של החדר תהיה סגירה, כדי שהמים לא ייכנסו, וג', 120 מטר לקבר? שווים, הרי אנחנו התחלנו לחפור פה לפני שאורן חפר את הקבר של הורדוס ברודיון. אז הוא אמר לו, אולי בכלל יוספוס יבלבל בין אורקנה להורדיון וזה הקבר של הורדוס? זה גם עלה. עוד הצעות? אין איזשהו תעלה דומה במבנה או בצילוניזציה. יש בספר החוברת קדמונות שאני אביר ביניכם משהו בקומגנה בטורקיה, שעליו יש כתובת וזה, וזה באמת קבר, משהו פולחני כזה. לא דומה בתקופה ולא דומה בצורה בדיוק, זה גם איזה 30 מטר אם אני זוכר, לא זוכר בדיוק את העומק. אבל בסדר, אבל אם זה קבר אז מה? שם יש חדר, יש שם היגיון. הצעות נוספות? חזקיהו שתכנן איך לברוח. אז חזקיהו, אבל זה מתחבר, זה מתחבר למערת צדקיהו. אגב, זה מצוין, כי גם מערת צדקיהו וגם זה מבית שני, אז זה מצוין, כן? אבל זה מבית שני. הם תכננו לחפור משתי הצדדים ופשוט נתקעו פה. בית ראשון, חזקיהו. מה? גם בכיוון, הכיוון הוא קצת אופסייד, אבל כן. גם אם אתה רוצה אגב להגיע לאורקניה, אתה לא חופר למטה, אתה חופר למעלה. כמה זמן היה לוקח לצוות של אנשים עם כלים שלפני 3,000 שנה? כמה זמן היה לוקח לחפור? 2,000. כמה זמן, לא יודע, תלוי כמה אנשים אתה שם על זה. אני לא יודע. שני אנשים יכולים לחפור. אני לא יודע. זה עבודה של בן אדם אחד או שתיים? מקדימה יכול להיות רק בן אדם אחד. בן אדם אחד כמה זמן היה לוקח לו? הרבה. תלוי, אתה יודע, אם אתה עם שוט מעליהם, אז אולי זה עובד יותר מהר, לא יודע. עוד רעיונות טובים? מישהו משהו? התבודדות. בוא, יש הרבה מהערות התבודדות. אגב, תלך לערוץ של הקדרון במרסבא מעלינו, תראה מלא תאי התבודדות. אף אחד מהם לא התעסק בלחפור. לחפור את ההתבודדות. בנל או כוך, הכי פשוט. יותר מוכרות, בלור מרציון, יש לנו עוד שונה. זה הסלע שונה. אסיר בישול, מה התיארוך שלו? שמה גם בית שני. לאדם והגבייה. קיצור, התחילו לעבוד. והגבייה שהייתה שם? הגבייה שהייתה שם. לא תירח. הנה... אתם יודעים, יש כל מיני סוגים של זיהום סביבה. זה זיהום סוג, זה עוד זיהום סוג של זיהום סביבה. שיחקו, לא, חבר'ה, שיחקו, מה אני אעשה? אנחנו נצא מפה עוד כמה דקות, הם יחקו. קיצור, רעיונות, תוצאה, משהו, מישהו שיכול להוסיף לנו, תובנות? בסדר, אבל למה המלך הצו את המלך התחילה? אופן. מה? להסיק אותם. אז עוד פעם, אני הייתי מעסיק את האנשים בלסחוב מים לתוך המפתם דוגמה. נו, את קראו לי לאורקניה. פסח? פסח. מה זה פסח? כל השערה של המתים. זה לא איתן קורי. אנחנו חוגגים לפורים כזה. יש ככה להראות לי אותך. שלום. אתה סבא? זה מודרני אתה חושב?
בואו נתחיל. טוב, ראות לא משהו הבוקר, אבל עדיין בואו נתחיל בתצפית. הרי מואב, מעבר לים המלח. בואו נגיד, ביום טוב רואים את קצה של המלח שם מעל אזור מצוקי דרגות. מכאן מתחתנו מה שכל הבקעה הזאת שנקראת בערבית הבוקע, שהיא אגב זה שטח אש פעיל. אגב, מי שהתחיל את השטח אש פה זה הצבא הירדני. צה"ל ירש את השטח אש מהצבא הירדני. אתם יכולים לראות את הכביש שנסענו עליו ואת המכוניות שלנו נוצצות שם. עכשיו תסתכלו לכיוון, סליחה, בואו נעשה את זה ככה. אתם רואים את הכביש בכיוון הזה, בסדר? רואים את הערוץ שהולך אל הכביש ונפגש בכביש, נכון? Okay. עכשיו תחצו את הכביש ותעלו מעליו, יש איזו גבעה קטנה כזאת, בולטת, קצת יותר כהה, עם דרך שמקיפה אותה מימין ודרך שמקיפה אותה משמאל וכמה קוביות נוצצות עליה. זה מוצב של צה"ל, אבל הגבעה הקטנה שמתחתיה בקרוב אלינו נקראת חשם אל קרם, וזה מצודה מתקופת בית ראשון. אגב, קודם כל חשם אל קרם, קרם כלומר קרם ענבים, אולי באמת היה פה קרמים, משהו, השם הערבי משמר פה איזה זיכרון קדום. אחד ההשערות אומרת, כשמדברים על ויבן עוזיהו וכן הלאה, מדבר על האתרים האלה, של אתרים של מאה שמינית פחות או יותר, שביעית לפני הספירה. למה בנו? היו פה אויבים, היו פה צרים. לא, לא. אם אולי ירצו לגדל ענבים. לא, הוא מדבר על המצודה. למה? כן. הוא מדבר על הדרך, דרך ישראלית. עכשיו, ברגע שאנחנו רואים שיש יישוב, בדרך כלל גם לידו יהיה... ומצודה, בדרך כלל יהיה גם לידו... יהיה דרך, ויש לנו דרך שיורדת, אחת הדרכים שיורדת מההר, יורדת דרך כאן. ואגב דרכים, יום אחד מתוכנן פה, אני מאוד מקווה שלא יקרה, כביש 80 שהולך מאיפה שנכנסנו, מנבי מוסה, לערד. שזה, בוא נגיד, זה גזר דין מוות למדבר יהודה. למה? מבחינה פוליטית זה נהדר, כי זה עוקף את כל הערבים ומגביל את הערבים. מבחינה אקולוגית זה כמו שאתם רואים פה בין העובדיה שם למעלה לבין ים המלח, אף אחד לא גר פה כי זה שטח אש. אבל ברגע שיעשו כביש אז כבר יתחילו גם לגור פה, וכל השטח הנקי הזה, בוא נגיד אם לא היה פה אומצה אומצה זה היה בכלל נחמד, אז יהיה פה, יתמלא פה יישוב או יהודי או ערבי, אני לא יודע, אבל זה יהיה... כל האקולוגיה פה תלך. כן, היינו בסיבוב תצפית. עכשיו, הערוץ הזה זה נחל סככה, אנחנו נחזור אליו בהמשך, ואתם רואים את העוקף שיורד שם לכיוון ים המלח, שם זה קומראן, נמצאת ממש מתחתנו, נחזור אליה בהמשך. ואנחנו מקיפים את הבקעה, מסתכלים דרום, אתם רואים שם בסוף את רס טורה, ואולי מצפה... מצפה מחבר מעל הדרג'ה, נחל עמוס שיורד שם, קרן אל חג'ר, הרכס הגבוה, ערים פה, אפשר מפה ועדה חדשה, אבל פחות לענייננו, שם למעלה הרכס הגבוה מעלה עמוס, מסתובבים עוד, רואים את עובדיה, עובדיה נמצאת ממש מעל מרסבא, נחל קדרון, ואת נחל קדרון זורם כאן. אתם רואים את הבריכות ביוב פה, יש פרויקט ענק שמוריד את הביוב של מזרח ירושלים במקום שיזרום בנחל קדרון, ומוריד אותו לפה, ומפה בצינור שהולך ממש לאורך הכביש שדרכו באנו למכון טיהור השפכים שהוא מצפון לנבי מוסה, מעבר לכביש מספר 1. איך הוא מגיע לפה? בזרימה? בגרביטציה, לא זרימה פתוחה. יש איזה מנהרה, פתחו מנהרה אדירה מתחת לשם, וזה אוסף את הביוב של מזרח ירושלים שבעזרת השם לא יזרום לנחל קדרון. פה, מתחתנו. חוץ מזה רואים פיתות של הסוריות של הצבא, אני לא יודע אם זה היום בתול. ואז היינו בעובדיה, שם מרסבא,
ומתנשא מעלינו כמובן ג'בל מונטר, הרע הזזל, כן, לא, אחלה סיפור. ושימו לב לערוץ שיורד פה מלפנינו, שהוא החלק העליון של נחל סככה, החלק הקניוני שלו, שם אנחנו, זה התחנה הבאה שלנו, נדבר על זה בהמשך. ומכאן המצלעות, שימו לב איך המצלעות יורדות, אפשר לראות איך הקר של הרי יהודה הופך לקמר של הבוקיה, אפשר לראות את המצלילה של השכבות למטה, מה שיוצר את הגבעה שאנחנו עליה עומדים. ומכאן לקצת בית שני. חשמונאים, כאשר חשמונאים עולים לשלטון בסביבות ה-140 לפני הספירה, תופסים חזק את השלטון. אחד הדברים שמפחדים ממנו כנראה בעיקר זה אנשים מבפנים. הם עוברים כמובן הלניזציה מאוד משמעותית, למשל יוחנן הורקנוס, כן, את צמד השני שעל שמו הורקניה, הוא שלט בסביבות המאה, ניתן תאריכים עגולים, 140 עד 100 לפני הספירה, ואו שהוא בנה את זה או שבנו בנה את זה בשבילו, על שמו, אבל המבצר הוא פה בערך מלפני 100 לפני הספירה בתאריכים עגולים, אנחנו לא יודעים בדיוק. נגד מקומיים אתה טוען? נגד, מה זה מקומיים? נגד יהודים. כאשר סטראבו מתייחס לחשמונאים, הוא קורא להם טירנים. כלומר, אנחנו לא במובן, אנחנו יש לנו מובן שלילי של, דיקטטור. טירן זה במונח ההלניסטי, כלומר, שליט, מכוח עצמו. והם בונים את המבצרים האלה, מבצרי המדבר. יאללה, כולם, למנות. קיפוס, הרודיון, מחווה, דוק, מצדה, סרטבה, שהיינו פעם קודמת, אלכסנדריון, סרטבה, אלכסנדריון, וכאן, ועוד אחד חסר לנו, מחווה. מחווה הוא היחיד שיש לנו קו ראייה אליו. לא עכשיו, כן, אבל תיאורטית. השומרוני, כן. זה גם מסודר. השאלה אם זה מבצרי המדבר, כן או לא, אבל בוא... השאלה, יש ויכוח גדול למה שימשו מבצרי המדבר. השערות השונות הן, א', ארמון, שזה בסדר, זה ארמון. אף אחד לא חושב אחרת. השאלה אם הארמון הזה נועד קודם כל כדי לשמור על משפחת המלוכה עצמה. ממרידות פנימיות, ב' כמשהו, כאיזשהו אחיזה צבאית כנגד פולשים, שלוש, בשביל לשמור את האוצרות. ולמה אומרים לשמור את האוצרות? אני אצטט לכם. אני צריך לפתוח את זה קודם. יש גם להחזיק אסירים, אסורים. זה כן, אבל זה על הדרך, זה לא הסיבה של... אתה לא בונה מקום כזה בשביל להחזיק עצירים. יוחנן המטביל במחווה, כן. כן, למשל, יוחנן המת... כן, עוד פעם, אני מדגיש, זה נכון שמחזיקים בהם עצירים, אבל זה לא אומר שזה נבנה בשביל להחזיק עצירים. אני רק רוצה לדייק. שנייה. כתוב על שלומציון ש כמובן יוסף בן מתתיהו שאנחנו שותים מפיו מספר כי יורקניה מחבר ואלכסנדריון עליהם לא ויתרה המלכה שלומציון כאשר הבירה את שאר המבצרים לידי הפרושים מכיוון ששם היו אוצרות סגולתה. ומכאן מתבסס כל הסיפור הזה על מקום שזה לאוצרות, וסטראבו, ההיסטוריון הרומי סטראבו אומר כי פומפיוס, הוא ציווה פומפיוס כאשר הוא כובש את הארץ ב-63 לפני הספירה, ציווה להרוס את החומות כולן והשמיד עד כמה שהיה בכוחו את קיני הליסטאות ואת מבצרי המחסנים של הטירנים, כן, שימו לב למוזנח טירנים, כי היו שניים כאלה במעברים המליחים ליריחו, טרקס וטאורוס, דוק וקיפוס, וכן גם אלכסנדריון ואורקניון ומחבר וליזיאס ואלה של יד פילדלפיה וסקיטופוליס שבגליל.
כן, אז לא כל הרשימה פה היא מבצרי המדבר, אבל הרשימה פה היא המבצרים שאותם הורס, או חלקית כנראה, פומפיוס כאשר הוא כובש את הארץ, כדי שהחשמונאים לא יתפסו עוד פעם את השלטון תחתיו. כמו שאתם רואים, שאנחנו יודעים היום, לא היה לו מקום לחשוש. כל המבצרים האלה משמשים במאבק שבין הורדוס לבין צאצאי החשמונאים, ובין צאצאי החשמונאים לבין עצמם, ובין צאצאי החשמונאים לבין פומפיוס וגביניוס, ובסופו של דבר מי שיורש אותם אחד לאחד זה הורדוס, שכמובן מוסיף עליהם את רודיון, סליחה. והפאר העיקרי שאנחנו מכירים זה הפאר של הורדוס. היינו בסרטבה, מתי זה היה? זה לפני... חנוכה. כן, חנוכה זה זמן טוב. ושם ראינו שכמעט לא רואים שום דבר. פה אנחנו רואים קצת יותר, אבל מה שאנחנו רואים פה ב-90% זה דווקא המנזר הביזנטי שהתנחל על חורבות המבצר. למה מבצר ביזנטי מתנחל על חורבות המבצר? גם פה וגם במצדה, לדוגמה. יש בסיס, יש מים. יש בסיס, יש מים. בורות המים. מה שאנחנו רואים מהמנזר פה, אפשר לפתוח את הרכב. בוא נתחיל עם זה. רגע, אם אתה צודק. יש פה שחזור די דמיוני של המבצר בימיו. כשאתם רואים את מערכת המים מתחת ואת המבצר למעלה, זה מבוסס על מעט מאוד מבצר בשטח. ושחזור של המנזר, זה באדיבות חזי. רגע, אני אעביר לך, תוכל לצלם בצורה מסודרת. ושחזור של המנזר שהוא קצת יותר מבוסס על עובדות. מה שאנחנו יכולים לראות פה זה את הכנסייה שבה אנחנו יושבים עם הפסיפס. כאן, לפניה יש חצר מרוצפת אבן. זה כאן, מוקף, וזה מוקף בחדרים שאתם יכולים לראות מסביב לחצר פה. ומדרגות שעוד יורדות למטה. כך. מתי הוא פעל המנזר? המנזר הביזנטי פועל פה בסביבות... אנחנו נדבר על המנזרים אחר כך. אתם יודעים מה, בואו נדבר על המנזרים אחר כך, אבל כן נדבר על הכנסייה פה. הכנסייה הזאת הייתה במצב הרבה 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 יותר. מי שיסתכל בקישור ששלחתי לארכיון המנדט, אתם יכולים לעשות את זה לא עכשיו, מן הסתם כן קליטה, אבל אם לא הסתכלתם אז הסתכלו. אפשר לראות שהנזירים פה בשנות ה-40 שיפצו את המקום והשמישו את הכנסייה, עשו פה איזשהם חפירות, וממש אפשר לראות עדיין את האפסיס של הכנסייה שכבר נהרס, והפסיפס במצב הרבה הרבה יותר טוב משהו היום. עוד איתורים של הפסיפס שצולמו אז, מה שהיום כבר לא קיים. כן, תודה רבה. זה נערת הגלגל שלי, תקיעו. אחד מהדברים הבולטים במקום פה זה שהם מהכנסייה, זה גג הרעפים, כאשר יש לנו פה שתי פלטות כאלה, ומעליהם הרוכב, הוא לא שלם, אבל בגדול שיושב ככה, אוקיי? וזה, הרעפים שיש לנו היום, נגיד על הבית שלי, זה רעפים משתלבים, רעפי מרסי. הרעפים בתקופה הביזנטית שמכסים בדרך כלל, או כנסייה או בית כנסת, עובדים בצורה הזאת, רוכב שתופס את הקנטים של הרעפים. בסדר? אז זה הכל מהכנסייה. חרסים? בוא נדבר חרסים. יש לנו פה שבר של סיר בישול ביזנטי. סיר בישול סגור. חומר הכהה הזה זה סירי בישול. נעביר את זה, אתם יודעים, אני אעביר את כל ה... לא, נעביר את זה, גם זה סיר בישול, תעבירו את זה. כן, שבר של ידית, אני לא יודע להגיד עליה הרבה. חבר'ה, אל תדעו, אתם חייבים עוד איזה מטבע להרים, בסדר? כאילו, הנר היה מאוד לעניין, כן, אני מודה. יש לנו פה, אני אעביר ביניכם במקביל, יש לנו פה
שני קנקנים. מה נשים את זה? כן, זאת קדרה. קדרה, כן, קערה גדולה. אתם רואים את האיתור סירוק? כן, גם לזה יש איתור סירוק. מאיזה תקופה זה? החומר הצהבהב הזה, זה עומד ככה. חבר. החומר הצהבהב הזה נקרא בפוור, חומר גס, וזה תוצרת רמלה או טבריה בתקופה הבאסית פאטימית. אז זה הולך טוב מאוד עם הנר שראינו מקודם. הבאסית פאטימי 750 והלאה. אלה נכנסים 750 והלאה. רוצים אנקדוטה קטנה על ארכיאולוגיה, פתח סוגריים. חירבת אל מפג'ה, הרמוני שם, נחפר בשנות ה-30 וה-40 על ידי המנדט, לא, פקחי העתיקות של המנדט, והם מזהים שם את החומר הזה. ומכיוון שאנחנו יודעים שחירבת אל מפג'ה זה ארמון אומאי, אז אמרו שהבאפוור הצהוב הזה הוא אומאי, כלומר קודם לרעידת האדמה של 750. וככה כל הארכיאולוגים תיארכו את כל החפירות של התקופה האומאית, הבאסית פאטימית, הכל תוארך לאומאי. בשנות ה-80 חפר הארכיאולוג בארכיון של רוקפלר, וגילה שלמעשה החרסים האלה מופיעים בחירבת אל מפג'ר אחרי 750. ולקח לארכיאולוגים איזה 15 שנה לעכל את העובדה הזאת, אבל היום ידוע שכל מה שחשבנו פעם שהוא אומאי הוא למעשה הבאסית פאטימית. כן, שבר של קנקן, קנקן ירושלמי, קנקן נבי סמואל, ביזנטי מוסלמי קדום, קנקן מצולע, כן, כמו צלעות כזה. הנה, זה יפה, וזה סיר בישול רומי. סירי בישול הרומים של יהודה הם עם שפה אלכסונית כזאת, סירי הבישול של הגליל עם שפה שטוחה. אז זה סיר בישול רומי, ואני אעביר ביניכם פה שתי שפות של קנקנים. אתם יכולים לראות שלקנקן הזה עשו שפה כזאת ואז קיפלו אותה. רואים את הקיפול? נכון? עכשיו, הקיפול פה הוא גדול, מסיבי ויורד עמוק למטה. אם תסתכלו על השפה הזאת, הקיפול פה הוא נעשה מעין סמלי. זה מעין רידוד כזה שמה שנשאר לו, רגע, אני אשים אותם אותה צורה, זה רק הרכס הזה למטה. זה חשמונאי וזה, בוא נגיד, זה מאה ראשונה לפני הספירה, זה מאה ראשונה אחרי הספירה. אז תעבירו ביניכם להשוואה. יש לי עוד שניים, אחד לזה, זה גם ממש יפה. זה כן, איתור סירוק. וזה, או, זה ממש יפה, זה מגניב. זה רומי מה? זה עדין יותר. הדבר העדין הזה נקרא פיינוור, או פיין ביזנטינוור, אבל הוא לא ביזנטי, הוא מוסלמי קדום. זה נקרא, זה גביע, כן? קערה כזאת. שנקראת פיין ביזנטן וויר מגנס 1993-1E. אם אתם נורא רוצים לדעת איך הם מגיעים לאורי כל כך... כן, זה כלים שעשויים מאוד טוב, הם גם צליל מתכתי, איכות שריפה מאוד גבוהה, לפעמים יש להם איתורים שחורים לבנים, קיימים ממאה שביעית כזה, אבל בעיקר במאה שמינית, שיעית, עשירית, אז זה מגנס 1E מוסלמי קדום. תוצרת ירושלים. כן. זה לא נחשב, חשבתי... אתה יכול לשלוף, נסתכל. עוד מעט נסתכל. אז קצת קיבלנו רקע על המקום עצמו. מה שיש פה המון זה בורות מאוד גדולים, שהם בעיקר בורות מים שישמשו גם את המבצר וגם אחר כך את המנזר. סליחה, שכחתי להגיד. המנזר נקרא קסטליון, כלומר המצודה בערבית מרדה, סליחה בארמית מרדה, בערבית מירד, חירבת אל מירד. אחד מהדברים העניינים, יש בחדר, יש בפינה הצפונית מערבית, יש חדר מתבודדות של נזירים, שבו בשנות ה-40 צילמו ציורי קיר, תמשיכים של קדושים, שבתקופות מאוחרות יותר הגיעו נזירים עם הר סבא, אלה ששיפצו פה, לדעתי, מתי זה היה מאור? ששמו שם את הבטון?
בשנות ה-90 משהו כזה. בשנות ה-90 כיסו את אותם תמשיכים בבטון, וציפו את החדר הזה בבטון כי הם רצו להושיב פה נזירים, והתמשיכים האלה הלכו. חוץ מהתיעוד של, שיש לנו אז, לא קיים. יש פה גם המון גרפיטי, גם בערבית, גם ביוונית, גם בעברית. מוקדם יותר, מאוחר יותר. בעיקר במערות. כן. אבן. מערכות המים של המקום הזה. אין קשר? מה אתה אומר? מערכות מים. מערכות מים. במרד הגדול, הם היו פה? אני לא יודע לנו שום דבר על המרידות פה. יוסף הוא כתב על המקום הזה. יוסף כתב, אבל לא בהקשר של המרד. כתב על שלום ציון. עכשיו, אחד הפלאים הגדולים של המקומות האלה זה מערכות המים. כשהיינו בסרטבה, מי שהיה, אז הלכנו לראות את הסיפון שיש בסרטבה, הוא המבצר היחיד שיש בו סיפון. מחבר יש. כן, מחבר, צודק, צד שני. מה שיש פה, וזה אחד הדברים שאנחנו הולכים לראות, ובדרך כלל מי שמגיע, אז מגיע לפה ויורד בחזרה, ואנחנו נלך מערבה. עכשיו, תסתכלו איתי מערבה, ומי שלא רואה, אז כדאי שיסתובב. אנחנו מסתכלים על גוש המונטר. מערכת המים של מבצע אורקניה מבוססת, בניגוד לדוגמה למערכת של מצדה שמבוססת על שיטפונות, מערכת שמבוססת על מי נגר שרצים על גוש המונטר. דבר דומה שקורה בסרטבה. למעשה יש אמה מפותלת שמקיפה את כל גוש המונטר מדרום. עכשיו תסתכלו איתי על הרכס הנמוך שמלפנינו. אתם רואים את הגוש האפור הזה שם? נדבר עליו בהמשך, אני מקווה. עכשיו תסתכלו, בקו גובה מהגוש האפור יש קו ישר כזה בשני שליש גובה, רואים אותו? מתחת לכיפות יש קו גובה כזה שרץ לתוך הגוש האפור. אין שביל כזה. זאת האמה? זאת האמה. זאת האמה הדרומית. עכשיו תסתכלו לצד השני. אתם רואים, איפה איך נעשה את זה? אתם רואים את הגוש החום הכהה הזה, הגדול? כן. הסלע... אתה יכול לחזור אותם פה? אתה רואה את הגוש האפור, את הכתם האפור? כן. משמאלו, יוצא בקו גובה. קו גובה, קו וקו... שביל, מעין שביל בקו גובה. רואה אותו. זה. צד שני, אתם רואים את הסלע החום הגדול הזה? תסתכלו מתחתיו. אתם רואים מין טרסה ישרה כזאת שהולכת ימינה, רואים אותה? יפה. עכשיו תסתכלו מאחורי הגוש החום. יש שם מין מצוק בגבעה שמעל, מין מצוק כזה שבור שיורד ימינה. קשת, קשת כזאת. מראש הקשת ימינה. אתם רואים קו ישר שיוצא לך ימינה? כן. תסתכלו עוד גבעה מאחורה. רואים עוד קו ישר שהולך? כן. זאת האמה. הצפונית. הצפונית. למעשה המטרה של העמות האלה זה לקחת מי נגר שרצים על המדרונות, ואנחנו נמצאים פה, רואים קצת ירוק, אנחנו מאמינים שיורד פה קצת גשם, והמים שזורמים על גבי המדרונות נאספים לעמות האלה מהכדרון מצד שני ומכאן, ומגיעות למפגש פה מעלינו, שם נראה בהמשך, וחוצות על גבי הגשר שהשאירו כאן, או חציבה של הגשר שהשאירו כאן. יש לנו פה... הנה הגשר, למטה יש כנראה בריכות, אני לא בטוח שזה בריכות כי אין עליהם שרידי טיח, אבל זה כן בטוח שזה, הבריכות האלה שימשו א' כחציבה לאבנים לפה וב' כחפיר לביצור. אז בואו נראה את המפה של הנפש. רגע, נגיע גם לזה. הנה פה, עוד פעם באדיבות חזי. אני אנסה להסתובב 360, אורקניה בעברות, האמה הירוקה היא הצפונית והאמה הכחולה היא הדרומית. רואים איך הם מקיפים ומגיעים לתוך המבצר? מסביב. זה הצפונית? הצפונית היא הירוקה והכחולה היא הדרומית. זאת אומרת, הירוקה מגיעה מהכדרון בעצם, מגיעה... לא, הכחולה מגיעה מהכדרון. כן, לא תהיה משם. איתך? החור. לא, כדרון לא היה נחל. היום הוא נחל איתן ביור. אותה מערכת. וכאשר המערכת הזאת מובילה מים חוצה פה את הגשר הזה,
כדי שזה יהיה כמה שיותר גבוה, ואז מקיפה את המבצר עצמו ויורדת לבורות מים שמקיפים את המבצר. 11, נכון? 11 בורות מים, אני זוכר נכון, שנספרו. חלק מהבורות האלה מסופקים על ידי האמות, חלק מהבורות אוספים את המים שיורדים על ראש המבצר, ולכן הם הבורות שאתם יכולים לראות פה מתחתם. בסדר? אחי, הקיר הזה, שהתחלנו לפני העלייה האחרונה, היה קיר... זה הגשר. זה הגשר של... כן, ואנחנו נלך עכשיו עוד פעם. זה הגשר של האמה. תכף, את זה נגיע? כן. זהו, לכן אני גם, הם גם חשופות לש... יכול להיות שאם יש מלא מלא מים באותה שנה, אז זורקים את המים גם לשם שלא יתבזבזו, לא יודע. סיר בישול. סיר? סיר בישול, בישול. אפשר לראות פה את החריץ של הכיפול? כן, זה שפה של קנקן. נכון, נכון, ממש, יפה. זה סיטוט, זה סיטוט של אבן בנייה, קוראים לזה איזמל עם שיניים, שמסטט אותו, כן? זה בסיס של פח, זה יכול להיות או מהשמינית או מהראשונה, אני לא בטוח. בקבוק כזה. עוד שאלות? זה קרה מכאן, נדבר אחר כך. הצעות לפתרון, למה בנו את הצדודות? יותר מזה, זאת אומרת שהמקום הזה יותר חשוב? ואחד מהחדרים הצדדים. אז למה תרחו בפספס כל כך? כנראה חדר חשוב. עכשיו אני רוצה לדבר רגע על החפירות פה. רגע, אבל מצודות המדבר, אתה יכול לתת איזושהי השערה יותר טובה למה בנו אותם? אני יודעת, את כל השערות הטובות למה בנו אותם. חבר'ה, עוד מעט אנחנו מתחילים ללכת, אל תדאגו. אבל ארכיאולוג, בכל זאת, נו קצת איזה. החפירות באתר, מלא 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 חפרו פה, שודדים. ועדיין חופרים פה. עדיין מוצאים. אחר כך תציצו לכיוון למטה, אתם תראו שם הבורות ששם נשדדו קברים, עוד במאה ה-19 הם כבר מדווחים כשדודים. ופה יש כל הזמן עוד ועוד שוד עתיקות. מה? כן, בדיוק. אתם תראו. המון שוד נוראי. כל הזמן קמת ארכיאולוגיה שאחראי על השמירה על העתיקות פה, דוגוי, אין לו מספיק אנשים בשביל לשמור על העתיקות ביהודה ושומרון. בואו, נשים את זה פשוט. אז אתם רואים, כל הבורות האלה שאתם רואים פה, זה חפירות שוד. כל ערימות האדמה האלה שאתם רואים פה, זה חפירות שוד. החפירה הראשונה היא פעם שנערכה פה, נערכה שנה שעברה על ידי דוקטור אורן גוטפלד ודוקטור מיכל הבר. נדבר עליהם בהמשך. והם חפרו כאן, כמה חדרים כאן. עוד מעט שאנחנו נצא, תסתכלו כאן ליד הבחור כאן, ליד הבחור באדום, תסתכלו, הם חשפו שבר של כותרת יונית מימי הראשונה, שבשימוש משני כקיר בבנזר הבנזנטי. אתה דורך על הפסיפסטי. מאוד יפה. ילד. זה לא חלק מהעמוד? כן. זה עמוד, זה עמוד, וזה הכותרת. יפה, נכון, יוני. זה עמוד, זה הכותרת. יש פה פסיפס ויש פה את התמשיח הזה. מה זה תמשיח? יש פה כאילו ציורים שהיו. יש פה איזשהו דייק שמקיף את ההר. וספציפית, בואו ניגש רגע לצד הזה. עמוד לב נמצא כאן. תסתכלו על הכמרונות של בורות המים. הנה, זה עמוד המים. על הבקבוק. כמו שומעים את המוזיקה יותר טוב, שווה לבוא. מפסיכה. כן, זה בסיס עתי של עמוד לב. זה גם היה בסרטבה. כן. עמוד לב זה בעצם שתי עמודים. יכול
יכול להיות אותו אחד, אבל בדרך כלל יש עמוד לב, אז לפחות יש בדרך כלל לפחות שניים. אה, לא, לא, זה לא עניין של חזק, עניין של מראה. אז פה יש בסיס של עמוד לב, אתם יכולים לראות פה את המדרגה העליונה של המנזר הביזנטי, מתחתיו יש עוד בנייה שמקיפה אותו לצד הזה, אפשר לראות את הקירות שם. יש פה עוד בורות, זה בורות נורא עמוקים, זהירות, ואותו חדר התבודדות שדיברתי נמצא שם. אבל מה שאני רוצה להראות לכם, תסתכלו... איפה הוא נמצא? החדר התבודדות? פה, בכיוון הזה. כדאי לרדת מימין עם מי שיורד. תסתכלו, אתם רואים לכיוון הזה, אתם רואים פה צ'ופצ'יק כזה בולט, אתם רואים אותו? כן. רואים מעבר ה... כן? עכשיו, על הצ'ופצ'יק הזה, תסתכלו על הצד הימני שלו, אתם רואים שיש שם בתכלס קיר. רואים קיר בנוי? נכון? שרידי קיר. שרידי קיר בנוי. עכשיו תרדו מהצ'ופצ'יק הזה שמאלה ולמטה. אתם רואים שיש קיר שרץ לאורך קו הרכס? נכון. רואים את זה? כן. יש קיר בנוי שיורד ממש לאורך קו הרכס. ההשערה הכי סבירה היא שזה איזשהו דייק. של איזשהו מצור. שאנחנו לא יודעים מי ומה ומתי. עכשיו, השאלה היא האם הקיר הזה שבנוי למעלה הוא חלק מאותו דייק? או לחילופין, אחת ההשערות האחרות שעלו, שזה נפש, כלומר שמישהו נקבר שם וזה הסימן שלו. הבדואי עכשיו שפגשנו עוד, שהוא הבן דוד של יחיה ששומר לנו על רכבים, אומר שיש שם חפירות שוד חדשות שחשפו בורות עמוקים שיורדים והולכים מפה ועד למונטר. עד? להר מונטר או למרסבה או לא יודע מה. אני לא יודע, אבל יכול להיות ששמה בורות באמת שהם... שמה. אני לא יודע אם זה... אף אחד לא יודע מה זה. בתכלס. מבחינת הידע הארכיאולוגי שלנו על המקום, הוא נורא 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 מוגבל. פשוט כי לא היו חפירות. כל מה שאנחנו... כמעט כל מה שאנחנו יודעים זה מה שאנחנו יודעים על פני השטח. בפינות היה מגדלי שמירה? מה? בפינות של המקום הזה. אין לנו... אין לנו תיעוד. זה נראה גדול ומסיבי, למה הוא? שאלה טובה, אריה. למה לא חופרים? כי זה נורא קשה לוגיסטית. אחד, שטח אש. שתיים, להביא... אין גישה לרכב, מה שמסבך את העניין בצורה קשה מאוד. למה אתה אקס? למטה. אני אקסור שאילו משהו בדומני. לא מכירים כאלה דברים מבית שלי. גם עשה אותו. זה קדום לבחור. אחייה, אחייה, שקרות אלה לא הפריעו לדיירים. חדר ההתבדדות פה למטה? כן, כדאי לרדת מימין כזה יותר פשוט. טוב, חבר'ה, אנחנו ממשיכים, אלא אם כן יש עוד בקשות והערות. רגע, יש עוד משהו פה באתר? המון, אבל אנחנו לא נדבר על כולם. יש למטה מצודה. זה מה שאולי חושבים שזה מחנה של המצור. רומאי. הכל פה בית, מת. כן, לא ביזנטי. הראשון שלו ההתבודדות שלו? יש הרבה. הראשון של הבית שני, לא? דיברתי על אחד שנמצא שתציבי שם. הקמה שלו הייתה באזור בית שני. שמונאי, כן. שבעות מאה אמרנו. ידיד של קנקן בית שני. זאת אומרת, המקום, אבל הגובה היה פה, לא הקימו את זה על הראייה, לא? זה הבסיס, דבר משמעות. בזלת. כן. לא, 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 אתה רואה, תסתכל שם, תסתכל, אתה רואה את הטיח. וגם פה, תסתכל. תביאו צינור. תסתכל. לא, זה ודאי. זה אתה רואה את זה. פה, שאלת לגבי... כמו שקוף. שאלת לגבי הטיח. לא, זה כן, אבל פה פחות. הטיח הוא פחות. פה שהיה פה בוסטן גם. הגשר של העמה. כן. ויש מצב שבצד שמאל זה הבוסטן שמוזכר ביוספוס? כי זה ליד הבריכות, אתה מבין? כלומר שזה ודאי היה מחצבה. נכון, בגלל זה אני אומרת, מוזכר ש... עכשיו, זה הבריכות... לא היה שומם פה. נכון, נכון, היה יפה. היה מוזכר, היה פה הרבה שיש, היה פה בית מרחץ חם. נכון, נכון. ונעים, היה פה עצים, והיה פה יפה, והיה פה מוזכר.
לא סתם. מה הבורות? זה הבריכות. לא בורות. בורות של ניפול? לא, לא, זה לא בורות, זה בריכות. זה בריכות. זה בריכות או סלאש מחצב. יורדים מאורקניה. הנה העמה, הולכים לאורך העמה, גשר של העמה. דודי, אתה יכול לחייך? יורדים אל הגשר שם. אבל איפה אנחנו? בדיוק תסתכלו בקו גובה. אתם רואים מה? בדיוק בגובה שלנו. פה, החטיבה היא כאן. אה, אה, כזה. ממשיך לשם. בשביל שהלכנו את הערב, לקחת את זה לראות את זה. כן, שים לב לבוקר. להסביר למה? בצורה שיבינו. היא מקיפה את כל ההר. אנחנו הולכים עכשיו בקו העמה? כן. לראות את הרוחב שלה, זה עמד. איפה? אתה עומד. אתה עומד בדיוק. אל תפחד. קו של החטיבה, קו של החטיבה לעמה. של העמה. לכל הגובה, וקו העמה כמובן הולכת בקו גובה והשביל איתה. ככה קוראים לו היום, כן? בימים... אם מגיעות הנחושת אני לא ארחיב על זה כמובן. היום מזהים את זה כנחל סרטן. כרגע לנגד עינינו שני אתרים ממש מתחתנו, מאגורת מים גדולה שנקראת ביר אבו שעלה. זה בצד ימין? ביר אבו שעלה. רואים את השקטות שלה אפילו. בצד ימין. לא, לא שני. שעלה. נסגרבו, נסגרבו, רואים למטה. אתם רואים, עכשיו גם רואים למה הביר ממוקם בדיוק, מעבורה ממוקמת בדיוק במקום הזה. כן, בצל. בצל ובעיקול. בעיקול. כן, נספר על זה למטה. מה שאנחנו עוד רואים פה, קצת במעלה הנחל, תראו על שפת המצוק, משהו שנראה לנו מפה כמו איזה מערה גדולה. אז אם תסתכלו, יש מתחת למה שנראה לנו כמערה, אז יש מימין קיר בנוי גבוה. מדובר על, כן, זה כמה מערות, זה קשת, נכון, וכמה קירות וכו'. זה בעצם מין שרידי מנזר שנקרא לאורת המערה. היום קוראים לו בערבית ביר אל קטר, יש מעליו ביר, באר מאוד גדולה. באר מאוד גדולה, שיש לה איזה ספין בעלילה. כן, נגיע אליה. מה שכן טיפה להבין את ההקשר בין קסטליון, קסטליון היה קוניביון, היה בעצם איזשהו בסיס הכשרה לנזירים מתחילים, ומי שמספיק מוכשר ומספיק בוגר ומספיק במדרגה רוחנית זוכה להיות לאורית ולעבור לגור בלאורה. היו כמה לאורות פה בסביבה, הגדולה שבהם לאורת מרסבה שנמצאת במנזר נזר מרסבא בעצם, כן? והיו עוד כמה כאלה, וכאן יש לנו את לאורת המערה, שאומרים שזאת אחת התחנות הראשונות, לפני שסבס הגיע למרסבא, הוא בעצם ישב פה. זהו, יאללה, בואו נמשיך. בנחלוב. רגע, על הדרך שאנחנו הולכים, לפי המאור, תגיד. כן, אנחנו נמשיך עכשיו לאורך כמה המים. תראה את הדרך. רגע, נמשיך פה עכשיו לאורך חמת המים. אני אקח עם הדרך, אני רוצה להגיד מילה על הדרך. בבקשה, סגי. הרבה פעמים אנחנו רואים שעמות המים שימשו בין שיטפון לשיטפון לדרך. כאשר אנחנו כרגע על העמה המשותפת שמשלבת את עמת מי הנגר שאספה את המים מהמונטר. אתם רואים מולכם את כל ה... רכסים, כאן גירניים ושם רכסים של קרטון שהובילו המון מי נגר לתוך העמה הזאת. העמה רחבה ולוקחת לאורך הוואדי, סככה שם, אפשר לראות אותה, והיא מתחברת, זו העמה הצפונית, כן. אז אמרתי, עמת מי נגר.
לעומתה, העמה הדרומית, שעוד מעט ננסה להבין איפה היא התחברה. אגב, אתם רואים את הגשר, גשר נוסף כאן לידינו, ואנחנו הולכים ממש על קו אופקי של העמה. הגשר, האזור הזה, מהצד הדרומי הגיעה העמה הדרומית, ממת הקדרון. הקדרון, כולנו מכירים אותו, הוא מתחיל בירושלים בכלל. והיה סכר שלקח, הכניס לתוך העמה, במרחק של כ-9, יש אומר 10, יש אומרים 11 קילומטרים מפה, בהמשך הוואדי בקדרון, ולקח לכאן וכינס את המים. הפעם זה לא מי נגר, זה מי שיטפון. זאת אומרת, שיטפון שזרם בקדרון, נאסף אל תוך העמה. העמה נמצאת על גבי קירות תמך. פה אנחנו ראינו קירות של מטר, אנחנו רואים סחרים קטנים, קירות שמה, אבל כמה מטרים. העמה הזאת יושבת על קירות של 18 מטר. כמה קומות זה? הרבה. קירות של 18 מטר מובילה לכאן ומצטרפת לעמה השנייה ומובילה אל הבורות התחתונים של האורקניה. עכשיו, אנחנו הובלנו מספר טיולים באזור של ים המלח במסגרת הסדרה שלנו של מעלות ומורדות. אחד מהדברים הנחמדים זה מעלה המזין שירד אל מעגן המזין, מעגן חשמונאי למטה, וממנו זה היה מעגן מלכותי, ממנו שטו המלכים אל הצד השני לקלרוי ועלו למחבר, למבצר שנמצא בצד השני, וזאת כדי לא לעבור בצפון מדבר יהודה באזורים שיכלו לתקוף אותם. זאת אומרת, לעבור קרקעית באזורים ההם. הם נעו מירושלים לאורקניה, יכלו, אם אנחנו בשעה מאוחרת יותר, יכלו להתאכסן באורקניה במבצר. היורדים יורדים למטה למעגן המלכותי, שתים על הים או נמצאים על הים במקום בטוח, ומגיעים לצד השני ועולים למחבר. זאת אומרת, בעצם אתם הולכים עכשיו על הדרך שבה ירד, כמו שאתם רוצים, אחד המלכים החשבונאים והורדוס ירדו, הלכו פה על הדרך. אז אם אתם תסתכלו, תזהו עקבות על הדרך הזאת, זה שלהם, של הסוס שלהם, סליחה. עוד מילה אחת על דרכים, תסתכלו בגדה השנייה של נחל סככה, אתם רואים קירות תמך, הצד השני? רואים אותם? עכשיו, בניגוד לעמה ששומרת על קו גובה, זה עושה מין זיגזג כזה. שיורד שמה בצורה כזאת, ואז ימינה, למטה, ויוצא אל הבקעה שמה. זה מעלה מסודר, שהוא מן הסתם סביר להניח קשור למנזרים, ולא למבצר. אבל אין לנו דרך לתארך אותו. יאללה, למנזר? חזי. קדימה. אמה. כן, זה כבר אמרתי, הבת שיטפונות, עדינה של עמת מים. יש פה את הקיר של הגשר הזה, יפהפה, עליו עוברת עמת המים, ופה יש סיבוב, ופה שם יש סיבוב, פיתול, פיתול מאוד מאוד יפה. על החלסית. תסתכלו, אתם רואים על קו גובה שאנחנו עומדים? זה הדרומית, הדרומית. הדרומית, סליחה. אתם רואים את העמה הדרומית שבקו גובה שלנו שהולכת לשם? רואים אותה? הוא רוצה פיתה? תיפונת. תיפונת, קו גובה, תחפשו בקו גובה שלנו, יש קו כזה שהוא רץ לפה. בסדר? ומכאן העמה... עמה אחת, אתם יכולים לראות בקו גובה שלנו, זה העמה הדרומית, והעמה הצפונית אתם רואים מגיעה משם. על קו גובה הזה. גם מי ששם לב, גם פה יש שתי גבהים של עמות. מכאן והלאה יש עמה שרצה בבסיס האוכף,
ומה שרצה הייתה בגובה ראש הגשר, ואותו דבר בגשר הקודם. היה גם שם שני גבעים של עמות מקבילות. בסדר? מאור? הולכים לאורך העמה. זה גם בור של שעוד עתיקות. ספר של דוד עמית וחבריו, אחד הספרים הקלאסיים, ואנחנו רואים פה את ה-750 מטר שהולכים לאורקניה. הקטע הזה הולך לאורקניה, אנחנו נמצאים בדיוק בחיבור עמות המים, שאחת פה ואחת פה. את האחת פה אתם רואים, אוקיי? הנה היא מגיעה, זה עמת מהמונטר, מהנגר העילי. שאלו אותי מה הנגר העילי? כן, כשאתה עושה עמה לנגר העילי, אתה מסיים אותה באופן, בטיח שהיא מסוגלת לקבל את המים מהמדרונות ולהכניס אותם לתוך העמה. לעומתה, העמה הזאת היא ארוכה של הקדרון, 9, 10, 11 קילומטר, מה שאתם רוצים, מסיבות פיתולים, היא מגיעה מסכר שנמצא במעלה הקדרון, ושמחכז את המים לתוך העמה, מתעל אותם לתוך העמה, היא לא מקבלת מהמדרונות. היא מבוססת על המים מהשיטפון שיורד בקדרון. זאת אומרת, יש כאן עמה שמתפתלת לתוך המדרונות, מגיעה לפה. חבר'ה, חפשו לי אותה, היא לא מגיעה לפה. זאת אומרת, בכל הספרות היא מגיעה לפה. אני לא מצאתי עדיין איפה היא מגיעה לפה. את העמה הזאת של המונטר אנחנו רואים, הנה היא פה, קיימת ברורה, נכנסת לסיבוב הזה, זהו. אז מי שימצא לי את העמה של הקדרון, איפה היא מגיעה לפה, יקבל תבילה ב... בקדרון. בים המלח. אני אשתדל לשלוח את הצילום של המאמר בקבוצה, צילום של המאמר של ספר עמות המים של דוד עמית. בקו בין הלבן לחוף, איפה מגזר? מגזר שמה. אני מניח, לא יודע, מעולם לא חכו, אני מניח שכבר על קיר ההיקפי המוכן של המגזר. קיר תוחם א' אדמות, ב' הגנה, וג' שהנזירים לא יטעו החוץ הרוחני. רגע, אז נשים לא יכלו לעבור את הקיר הזה? כן, גם היום מר סבם הנשים לא יכולות להיכנס. אחיה, מה אמרת אתה משער? מה אמרת אתה? זה נראה לי הקיר התוחם של המגזר. זה שמעתי וגם שם על הקיר. כן, משה. מה אמרתי פה? אמרנו שלדעתי נראה לי שיש פה קיר שהוא הקיר התוחם, אני מניח שהוא הקיר התוחם של המנזר. אתם רואים אותו פה רץ. הקיר התוחם? תוחם. הנה, זה הדבר הזה פה מתחולים. זה לא רק קנוביום. באים לפני מנזר, תכף נדבר עליו. אבל קצת רקע על מנזרים. נזירות, אתם יודעים, ביהדות, דבר שפחות תופס. גם באסלאם פחות תופס, אבל לדוגמה בבודהיזם ובנצרות זה דבר שמאוד תופס. באסלאם יש דבר כזה? באסלאם אין דבר כזה. דרך אגב, הנזירות והנצרות זה הגיע מההתבודדויות של דוד המלך וכדומה. בוא נגיד, אפשר להגיד את זה, אני מבחינת עובדות לקשר את דוד המלך באופן אישי למר סבס. מר סבס, שנדבר עליו עוד מעט, אני לא בטוח שהם נפגשו, פיזית, כן? זה שבמדבר מתבודדים וכן הלאה זה ברור, מי שרוצה להתבודד, אבל עצם התנועה הדתית לא קיימת באסלאם ולא קיימת ביהדות למעשה. גם לא בזרם הסופי באסלאם? לא, לא.
זה תפס בנצרות, זה הדבר מובן, הרעיון של בן אדם רוצה להתחבר באופן הרבה יותר ישיר לאלוהים, מאשר, אתם יודעים, לא יודע, אנחנו הולכים להתפלל לבוקר שם, כולם ביחד, עומדים בין הרכבים, תפילים, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, זה דרך אחת להתחבר לאלוהים, ודרך שנייה זה כל בן אדם שמתנתק מהוויית החומר, ומנסה להתחבר לדברים היותר גבוהים, לדברים היותר רוחניים, זה דבר שמקובל בהרבה דברים, של חסידות וכן הלאה. תנועת נזירות ממוסדת קיימת במדבר יהודה בצורה מאוד חזקה. תנועת הנזירות הנוצרית התחילה דווקא במצרים, בשוליים של מדבריות מצרים, עוד לפני שהנצרות הפכה להיות דת רשמית, במאה השלישית לספירה, סוף המאה השלישית לספירה. הנוצרים, חלק מהנוצרים תופסים את הקטע הזה של להתרחק מהחומר ולהתחבר לרוח, ואיפה אתה עושה את זה? כמה שיותר מרוחק מהחומר, מהאנשים, מהערים, ובאופן טבעי זה מתחיל במדבר המערבי של מצרים. משם זה מגיע ומחלחל די מהר לירושלים. ברגע שירושלים הופכת להיות עיר הקודש, הגיה ירוסלמה, עם הדאטה, שהנצרות הופכת להיות דאטה אימפריה, ב-385, די מהר מוקמים, האזור ירושלים הופך להיות מרכז נזירי. שימו לב, רוב הנזירים לאורך כל הנצרות, גם היום וגם לפני 1500 שנה, רוב הנזירים חיו בתוך יישובים. ומה שנקרא לו בשם המחקר, כן, כנוביום, כלומר, מעין קיבוץ קטן שהוא מופרד מהעולם שסובב אותו, אבל חי ביחסי גומלין עם העולם שסובב אותו, ורוב הנזירים גם אז וגם היום חיו בתוך יישובים, ליד כפר, בתוך כפר, בתוך עיר וכן הלאה. היו הרבה יותר נזירים גם בתקופה הזאת שהמנזר הזה פרח, היו הרבה יותר נזירים בתוך ירושלים מאשר מחוץ לירושלים. אבל החל משנות, סוף המאה הרביעית, במדבר יהודה סביב עיר הקודש מתפתחת תנועת נזירות מאוד גדולה, שההוגה הגדול שלה, המוביל שלה, הוא מר סבס. מר, אדון בארמית, כן? וסבס זה שמו. הוא התלמיד של אבטימיוס, שאנחנו מכירים מהמנזר במעלה אדומים. ותלמידו היה קירילוס מסקיטופוליס, שהוא בכלל היה מקפריסין במקור, אבל אנחנו יודעים על חייו של סבס בגלל שקירילוס מסקיטופוליס ישב וכתב את קורות חייו של סבס. בכלל כל הסביב הנזירות הזאת, אותם האנשים שמנסים להתבודד, באופן טבעי מתפתחת תנועה שלמה שסביב אנשים שבולטים בתוך התנועה הזאת. כלומר, ככל שאתה מוכיח את עצמך כבן אדם שיותר מנותק מהחומר ומחובר לרוח, מן הסתם יכולות קריזמטיות מסוימות, מנהיגותיות מסוימות, אתה הופך להיות מנהיג הרבה יותר בולט מאשר בסתם קהילה שבה מתעסקים בדברי חומר. ואז הופכים להיות בתוך התנועה הנזירית הזאת, יש הרבה קדושים, הרבה בולטי, מנהיגי תנועות נזירות, שסבס הוא אחד מהם. סבס מגיע לפה ובסביבות 400 לספירה הוא מתבודד פה במערה. המערה לדעתי זה המערה שפה ממול, אם אני לא טועה. נראה לי שאם אני מדבר ככה אתם שומעים אותי גם כן טוב, בלי הרמקול. איך אתה אמור לדעת? כי הכל כתוב, אצל קירילוס מסקיטופוליס. איזה מערה זה? כן, כן, כן. רגע. עכשיו, הוא מתבודד פה, ולאט לאט הוא מתחיל לאסוף סביבו עוד ועוד, מתאספים מסביבו עוד אנשים, רואים שיש פה בן אדם עם בעל שיעור קומה רוחני, ומתחברים אליו, ומתאספים מסביבו אנשים. אז יש את הנזירים שחיים באותם כנוביון, משותף, משהו שהוא יותר מסודר, ויש את הנזירים שכל אחד תופס לעצמו פינה והוא הולך עם עצמו. באמצע יש לנו את הלאורה, שזה מסדר ממוסד, מוסד מסודר עם חדר אוכל, עם היררכיה, עם אב מנזר ואקונומוס וכל הדברים האלה, אבל אקונומוס, מה זה אקונומוס? הבן אדם שדואג לכלכלה, כלכלן.
קלקל, כמו שקוראים בזה במטוסים. ואז יש את המקום המסודר בלאורה, אבל כל אחד תופס לעצמו פילה במהלך השבוע. כמובן שכל אחד מהאנשים האלה צריך להתפרנס. הם מתפרנסים גם משנור, כן? כשאנשים מעריכים את היכולת הרוחנית שלהם ותורמים להם, וגם מייצור של דברים מקומיים. מן הסתם הם גם מחזיקים עיזים, הם גם מחזיקים איזשהם גני ירק. מכירים את זה במצדה שהיה להם איזה גן ירק. יש סיפור, אם אני זוכר נכון, שמסופר על אורקניה, שלנזירים יש גן ירק בקומראן למטה, או בעין פשחה, אני מבלבל פה, ואז הם היו שולחים את החמור, והחמור היה יודע ללכת אל הנזירים שיושבים שם עם הגן ירקות, מעמיסים עליו את הירקות, והחמור היה חוזר לבד לאורקניה. בכלל, כמובן שכל הספרות סביב זה, והגיבורים שם, יש שם הרבה מאוד ניסים שקורים סביב הגיבורים האלה. אחד הסיפורים הוא על אותו מר סבס שיושב פה, והוא מתבודד פה, ובדיוק הוא צם אחד הצומות הרציניים אצל בנצרות בתקופתו, זה היה קיים עדיין אצל הקתולים, זה צום הלנט, זה צום של 40 יום לפני הפסח. אז כל מי שאוכל עכשיו, בבקשה, צום, זה מאוד דומה לרמדאן. פסחה זה פסח. בואו, חבר'ה, לא... תפסיקו לאכול וזהו. צום הלנט הוא 40 יום, כן? כמו משה, כמו אליהו, כמו ישו. 40 יום שצמים לפני הפסחה, והוא צם את הפסחה הזה, ואחרי הפסחה הוא הולך ומקים את מנזר מר סבא שאותו אנחנו מכירים שמה, ובו הוא קבור עד היום, מי שיצא לו לבקר. אפשר לראות שמה את מר סבא ועצמו שוכב במקום. אנקדוטה קטנה, שעבדתי בסימון שבילים, נכנסתי עם חבר לשם, ביום שישי אחד, וקיבלנו הסבר מנזיר יווני אורתודוקסי מסן פרנסיסקו, באנגלית ראותה, והוא הראה לנו את מר סבא, כמובן הנס שמר סבא השתמר. אחד הסיפורים המעניינים, סבא עצמו הוא לבוש בבגדים אורתודוקסים, כמובן יוונים אורתודוקסים, לא היה אז יוונים אורתודוקסים, אבל לא נורא. והוא סיפר שהמר סבא נשדעה, גופה שלו נלקחה כשריד קדוש למילאנו על ידי הצלבנים, ובשנת 1963 האפיפיור עשה מייחווה מהנצרות המערבית לנצרות המזרחית והחזיר את מר סבס למנזר שלו. ואגב, היו צריכים גם להחליף לו בגדים באותה הזדמנות, מבגדים לטינים לבגדים יוונים אורתודוקסיים. אז אותו סבס מקים בשנת 400, בהתחלה יושב פה, ואז מקים את מר סבס, ואז מקים גם חמישה מנזרים נוספים, ביניהם קסטליון שם. כלומר, שימו לב, יש לנו פה במרחק, ועל הר מונטר עוד מנזר, וסבס שם. מקבץ של מנזרים כאלה שכל אחד מהם יושב סביבו איזושהי יחידה רוחנית, כלכלית, קטנה משל עצמו. שאלות עד לכאן. על הנושא הזה, אל תברחו לי. איפה זה קסטליון? קסטליון זה אורקניה, איפה שהיינו. מה, מהכנסייה שראינו. מה המרחק מכאן למסורת? שעה הליכה? אוקיי. זה נחל שכחה. על נחל שכחה נדבר עוד מעט. עכשיו, המנזרים הרבה פעמים לוקחים נקודות שא' הן מבודדות וב' יש להם יתרונות טופוגרפיים מסוימים. מה היתרון הטופוגרפי פה? על הנחל. הנחל הזה לא זורם הרבה. היתרון פה של המערות, הוא משתמש במערות. אז כמובן המערה עצמה של מר סבא המקודשת היא סביבה נבנה המנזר, כמו שאתם מכירים למשל, איזו עוד מערה מקודשת? חריתון. בוודאי, שגם על ידה נבנה המנזר. גם הוא אחד מאבות הכנסייה, אבות הנזירות. בסיין ג'ורג', כן, למעשה הפרן זה המנזר שנמצא על אנפרה, מנזר פרן, שזיהו אותו כמדבר פרן. זה דבר שקיים בכל העולם הנוצרי, ובאופן טבעי
מדבר יהודה שקרוב לעיר הקדושה ירושלים, יוחנן המטביל, ישוע וכן הלאה, מושך הרבה אנשים מכל העולם. ובמידה כזאת שיש, זה הופך, הביטוי הופך להיות, יש ספר גם מאוד מפורסם של מחקר מודרני. מי זה? העיר במדבר, או העיר של המדבר, כלומר היחס בין העיר ירושלים לעיר מבחינת כמות הנזירים שיושבים במדבר יהודה. זה תנועה שהולכת ופורחת לאורך כל התקופה הביזנטית, מאוד מוערכת, והנזירות ספציפית במדבר יהודה מקבלת מכה מאוד קשה ב-614. מה קורה ב-614? פלישה פרסית. הפלישה הפרסית היא פלישה שהם פשוט תופסים את הצבא, את כל המערכת הביזנטית באופן כללי, לא מוכנה, ולמעשה הצבא הביזנטי, הם כובשים בהתחלה את סוריה ולאט מגיעים גם לפה ללא קרבות רציניים, ולכן גם ללא הרס רציני. המקום היחיד שלא מוכן להיכנע ולפתוח את שעריו לפרסים זה ירושלים, ולכן בירושלים וכנראה גם במנזרים סביבותיה יש טבח גדול שהפרסים טובחים בנוצרים. יש מצב שגם פה, זה מכה גדולה שהנזירות במדבר יהודה מקבלת, אבל כמו שראיתם, אנחנו ראינו הרבה מאוד קרמיקה מוסלמית קדומה במנזר בקסטליון באורקניה, אז כנראה שזה כן המשיך. שאלות? טוב, כן, אתה רוצה לשאול? שיש נזירות יהודה בבית שני של הישראל. בלי להיכנס לאיסיים, עדיין כתופעה נזירות לא קיימת ביהדות. יש אנקדוטות, כן, אבל תופעה לא. יוסף מדבר שלושה זרמים, לא מדבר שני זרמים ושולם. תראה, בוא ניתן את זה גם פרופורציות מבחינת רוחב וגם מבחינת עומק. זמן. בואו נגיד שבאמת יש שם תנועה נזירית, בלי להיכנס למי הם בדיוק האיסיים וזה שאני לא יודע, כן? אז אחד פעמי, אתה בא ואומר לי מכל ההיסטוריה, 3,000 ומשהו שנים היסטוריה של יהודית, אז אני אביא לך גם את שמשון, וגם, כן, אבל, וגם את הרב הנזיר. יש, זה לא שאין נזירות. הנזיר של התורה זה נזיר שהוא מתנזר מיין. אבל זה משהו, זה בוא נגיד, זה אנקדוטות. גם האיסיים וגם הרב הנזיר וגם שמשון הגיבור הם אנקדוטות, הם לא תופעה. אני לא מכיר הרבה מנזרים יהודיים, אני כן יצאת לך עכשיו ברשימה מפה ודחה עד חדשה של נזירים, של מנזרים נוצריים שהיו אז, שהיו היום, שעדיין היום וכן הלאה. המנזר עצמו, כמו שאמרנו, יש את הקיר התוחם שאני מעריך שהוא, אף אחד לא חקר מעבר לסקר, לא נעשה פה אף מחקר מלא. מה שאנחנו יכולים לראות פה בעיקר זה את הקירות, קירות התמך שתמכו את המבנים. כלומר, פה אתם רואים קבוצה של קירות תמך שכנראה תמכו מבנה שהיה פה ליד המערה המקודשת, ועוד כמה קירות תמך שיורדים למטה עד לאולי איזשהו סכר כאן בתחתית הערוץ, תראו עוד מעט. ושני קירות התמך הגדולים יותר הם קירות תמך של בורות מים, שהמקום נקרא בערבית ביר אל קטר, כי הבור הזה עדיין עובד. הנה, רואים את הצינור השחור. רואים את הצינור, זה אגב מי שהבחור שראינו מקודם החמור, עוד סיפר לי שיש לו את העיזים, הוא ישן איתם פה, הוא משקיע אותם מהביר, המזרון שלו שם. מה זה קטר? זהו. טפטוף. יש, איפה עוד אנחנו מכירים אין אל קטר? ליד יחל חווה במעלה הרש צמא, הצד השני זה אין אל קטר. ולדעתי, אם אני לא טועה, גם המעיין שצמוד למערת חריטון גם נקרא אין אל קטר, הוא גם כן מטפטף. יש שם, אני לא יודע אם מישהו יכול לעזור לנו, יש שם שני עופות לבנים, מישהו מזהה? כן, אלה לבן. קודם כל זה נראה דורסי.
זהו, זה נראה דורסים. לפי המעוף שלהם? הנה, הם מאוד נחמדים ומתקרבים אלינו. איזה חיבאי. לא. הוא לבן. איך הבור מים הזה מתמלא היום? הבדואים מטפלים בו ודואגים שהתעלות המים יזרמו מהמדרון. התעלות ניקוז. מתוקות? כן, כן. בקיץ גם? לא, לא, זה לא נשמע. לא חסים. ככה, אם... יש סיכוי שזה חסידה? יש סיכוי... מטפטף. ראית רכב רחב, נכון? זה מטפטף החוצה, אז אני כן יכול להגיד לך. חושב זה כסידות? מה אתה אומר, חזי? אבל אם זה ככה... לא יודעת, המאור שלהם שונה לדורס, האמת. יותר... אם הכנפיים שלהם פתוחות... יש פסים חומים מלמטה, זה חיוואי. הנה, יש נהרים. אז צדקנו. טוב, אני צריך להסביר מה זה מהגורה. בור מים הוא בור שאוסף מי נגר. באר מים היא יורדת לתוך מי תהום. מהגורה היא בור גדול שיושב לצד ערוץ שיטפוני, וכאשר השיטפון תופס את השיטפון ואוגר אותו שם. ולכן הכמות היא גדולה יותר, אבל המגבלות של השיטפון. בור מים. איך קראת לזה פה? זה מהגורת מים? מה, אני רואה, חמישה, ארבושה או מה, משהו כזה. הקיר יותר גבוה, וכאן יש פתח שממלא את ה... כן, אבל לא יכול לטפס מעל הגובה שלו. אבל הקירוי, בגלל זה יהיה קירוי. איפה המכונה שלך עם החמצן שלו? אתה חי פה, אתה דיין פה, ורוכב פה. בוא נמשיך. מילות סיכום. ככה. היינו, אני מזכיר, התחלנו עם תצפית מאורקניה פה למעלה, הסתכלנו על הבוקיה, סככה, סככה ואורקניה, מבצרי המדבר, חשמונאים והורדוס, המנזר שמתיישב על זה, דיברנו ארוכות על מערכת המים הארוכה. ראינו בור מים, ראינו מאגורת מים, ראינו את המנזר, אדיר אבו שאלה, מר סבא, סבס הקדוש, והגענו בסוף למנהרה פה. הדבר הבא שעוד רגע אנחנו עושים, זה פשוט יוצאים בחזרה דוך לרכבים. אמרת שעוד מנהרה. מה? לא, עוד מנהרה. לא, לא ניכנס למנהרה השנייה. לא, אבל... עכשיו, איך אני אקשר את האופנועים לסיפור הזה? בוב שלח אותם עם ה... תראו, מבחינתנו, מבחינת החפירה הזאת, אני מאחל אורן עוד הרבה עונות חפירה באורקניה למעלה, ושנכיר את המבצר החשמונאי ואת ההרודיאני ואת המנזר והכל. המנהרות האלה גמרנו לחפור, אין בהם מה לחפור, יותר חידושים לא יצאו מפה, אולי יצאו מקבילות ממקומות אחרים שנוכל להבין, כמו שזה נראה כרגע? לא. התשובה שלנו פה שאנשים שאנחנו לא יודעים, וכמו שאתם יודעים במדע, הרבה פעמים תשובה שלילית היא גם תשובה. זה לא זה. אז אנחנו יודעים ככל הנראה מה זה לא. מה זה כן? אנחנו גם לא יודעים. אז איך אני מקשר לאופנועים? כי הנה, מה זה לא לעשות. מה לא? שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה.